יש שידור ויש שיגור ויש שיעור לכל מי שנמצא על הקו, מי שבבית, מי שמחוץ לבית, מי שבגשם ומי שליד הגשם. יש מישהו פה? בעזרת השם, נעשה ונצליח. טוב, כמה דברים, קראנו לשיעור גוג ומגוג ומה שביניהם, או הגוג והגוגויים. מי שזו... אז אנחנו עדיין, אופה, התחילו כבר האילומינצים והשבק והמוסד וכל מה שביניהם. טוב, תפיצו, אנחנו מתארחים באתר מפתח הגאולה, אני עם ציוד קצת רעוע, בעזרת השם, בימים הקרובים נסדר את הדברים שאוכל לראות, אני קצת קשה לי לראות את התגובות פה. אז אני לוקח את זה. טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והכל יהיה בסדר. הם משבשים פה, אבל טוב. המשובשים המשתבשים במשובשים. חכה שיעלו. אז ככה, כמה דברים שכדאי לחדד על האירועים שאנחנו חווים. ולתת קצת איזשהו צפי. כולנו יודעים שמאז יצאה מוצאי ליל שביעי של פסח, של סוכות. אותו רגע בעצם יצאו הפתקים, בעצם יצאו השליחים יותר נכון, יצאו הגזרות, הרי בסוכות זה הזמן שבו עם ישראל עושה את המקווה הרוחני. לכן מצוות הסוכה והנענועים של הלולב והאתרוג יוצרים בשמיים את המלחמה האמיתית. קשה להבין את זה, כאילו אם אתה שואל עכשיו איזה מישהו שבתוך עולם ההייטק וכל עולם הכישוף הסובב הזה. אז מה שאנחנו רואים זה ש... וואו, אני לא רואה את התגובות פה. הנה, עכשיו אני רואה. אז באותו רגע שיצא הושענא רבה, אז באותו רגע מתחיל כל הסיפור שלנו. ומי שטרם הבין איפה הוא חי ואיפה הוא נמצא, סדו שבעצם מלחמת גוג ומגוג יצאה לדרכה. ואנחנו נמצאים בעיצומה. ושתדעו שחלק מלחמת גוג היא מלחמה רוחנית, והמלחמה הרוחנית היא כבר פועלת פה יותר מיום או יומיים, היא כבר פועלת פה תקופה של כמה שנים אחר תרונה וכל השטויות האלה. אז שתדעו שכל מה שאנחנו אומרים כאן ולא רוצים, פשוט לא חוזים דברים, אלא פשוט לוקחים את הדברים מבחינת, אומרים שחכם עדיף על נביא. זאת אומרת, יש נביא שמקבל את הנבואה שלו, ויש חכם שלוקח את כל מה שהוא למד ויודע, והוא מצרף אחד לאחד. כשהוא יודע שהמילים הן בעצם יוצרות את המשמעות שמתוכן נוצרת המציאות. כי מה שתגיד, זה מה שיהיה. כי מראים לו לאדם את מה שהוא רוצה לראות. זאת אומרת, כל אחד, איפה שהוא מונח, איפה שהוא נמצא, אני אומר לכל אלה שנכנסו לאתר הרגיל, יופי, תגיד להם, חיים, ש... לעבור לאתר מפתח הגאולה. אני מקווה ששם רואים את התמונה רחבה, למרות שאני רואה שמקפיצים אותה פה באיזושהי חבלה. אז ערב זך ומוצלח לכל אלה שנכנסו וכל אלה שאיתנו. תעשו שיתופים, תעלו את הסיפור הזה לסטורי. סטורי זה, אתם יודעים מה זה סטורי? סטורי בעברית זה כביכול הפענוח, זה
שאתה אומר סתירה, סותר. הסטורי, זה, זאת אומרת, הסטורי גם באנגלית, מה זה סטורי? זה הסיפור שלו. זאת אומרת, יש פה סיפור, או לא שלנו, שלו, שמישהו ממציא אותו, ואיתו אנחנו חיים. אני אומר שהשיעור יהיה לעילוי נשמתם של אדי דובה, בת אל קרות, זאת אשתו של החלבן, שנפטרה השבוע, לחיים פלאג'י, שהיום זה יום היורצייט שלו, רבי חיים פלאג'י. ובעזרת השם, אם יש לכם עוד אנשים שיש להם השבוע, אני אשמח להעלות אותם ולתת להם את ה... אני אומר לאברהם אוזלי, תעברו לפה, גם אילני, תעברו לאתר מפתח הגאולה. תהיה לי יותר קל לקרוא את התגובות, כי ככה היא... אני פה, השתבש לי פה המסך וכל המוניטור, אז אני אשתבש השבוע, בעזרת השם, לסדר את זה. ושיר ליעד, מה השם של אבא? השם ירחם עליהם, שיוסף בן יצחק אייזק, שמנוחתיהם מנוחתו עדן. באמת דברים מצערים. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו אישי. כשרבי חיים הסתלק מהעולם, ממש, זה היה לפני 4 שנים, ממש מיד כשהוא הסתלק, התחילה כל החרטרונה הזאת וכל הסגרים והטרפת והמסכות. ואני, החשש הכבד שלי, מכיוון שאשתו של רבי חיים, אומרים שבצל הצדיק, האישה היא המנוע, היא זאת שעומדת מאחורי כל מה שהוא קיים ועשה בעולמו. אתם יודעים, כתוב בשיר השירים, כתוב, אחותי קלה. הרי מה זה התחיל לי אחותי קלה, או מה זה אחותי קלה? צריכים להבין שאדם נשוי לאישה שאיתו, ואם היא עזר ולא כנגדו, כשהנשמות הם נשמה אחת של כמו שתי תאומות. זאת אומרת, שאומר לה בעלה, אחותי קלה, זאת אומרת, היא כאחותו התאומה ממש, והיא הקלה שלו. הרי כשנולדו האנשים הראשונים, כשנולדו בלידה, כפי שהקדוש ברוך הוא קבע אצל חווה עמנו, אז הם נולדו כל אחד עם התאומה שלו, אבל קיבל שתי תאומות ואיתם הם התחתנו, זאת אומרת, שם הנשמות, כבר כותבים בפירוש, שם הם היו אנשים שלהם. זאת אומרת, האחויות התאומות, וגם ככה אומרים על השבטים, וגם ככה יוצא בכל הגלגולים הראשונים של התאהבות האדם, אבל במקור, בתוך התובנה שלנו, שנוכל להבין, זה שהקטע הוא בתוך כל העומק הזה של שניים שנישאים, והם כאילו אח ואחות, זה לא אחות תאומה, זה לא רק איזשהו מישהו שהכיר מישהי, והם נכנסו לברית נישואים ועשו קידושים. זאת אומרת, אצל הצדיקים במיוחד, אם בת הזוג שלו, האישה שלו, הוא פשוט מצא את נשמתו התאומה. עכשיו, למה אני מציין את זה? אני אומר, אם רבי חיים עזב אחרי חודש, התחיל כל הבלגן, תוך אותו חודש של ההסתלקות שלו, עברו 30 יום והתחיל כל הבלגן. כאילו הוציאו את הצדיק מפה, אחד בשביל שלא יסבול את מה שהולך פה, או שהוציא אותו כי הוא זה שמנע את מה שהולך לקרות. כי עצם המצאות שלו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לצער את הצדיקים, ולא יעשה שום דבר. אני רוצה להגיד לכם, אחד הדברים היפים
אחד הדברים היפים בקטע הזה, אני פתאום רואה, רגע, שניונת, רוצה לראות רגע משהו, שנייה. שנייה אחת, אין לי פה מוניטור, אז אני חייב לייצר מוניטור. מה, את שואלת למה לימוד ליל שישי? ומה ששיר מבקש זה שיעור פרטי, אז אני בקרוב יעלה. אנחנו מתכננים לעשות, לתת סרט הסברה למה האותיות האלה באנגלית הם כישוף. יש לי כבר את החומר, אנחנו אספנו אותו, יש גם מישהי שמוכנה לערוך לנו ועוד עזרה ועורך, אז אנחנו, בעזרת השם, התשובות יהיו מגולמות. תדעי שאני לא מוציא שום דבר מהפה, אני אומר את זה לכולם. בלי שחקרתי אותו, ובלי שהבנתי אותו, ובלי שמשמיים הראו לי אותו, להפיץ אותו. ואני בא בסך הכל בשיעורים האלה לתת לכם מזור ולשחרור מהמצב הכישופי הזה שאתם נמצאים בו. ולכן, כשאת שואלת על שיעור ליל שישי וכל הדברים האלה, זה... אני רק אגיד שכתוב ככה, שכל מי שלומד תורה בלילה, חוט של חסד נסוך עליו למשך כל היום למחרת. אנחנו בליל שישי, מיוחד בליל, אתה נכנס לערב שבת, שבו בעצם מתמעטים לימוד התורה בעולם, מהסיבה שעם ישראל באהבתו את הבורא ואהבתו את מצוותו, מצוותיו, אז הוא שומר שבת. וכשהם שומרים שבת, אז הם מתעסקים בצרכי השבת, ואז הלימוד התורה בישראל יורד, ובעולם כולו. וכשאנחנו עושים שיעור ליל שישי, שבעצם בלילה, מיוחד שלומדים את הסוד בלילה, והשיעורים האלה בעצם באים לתת לכם את היסודות של הסודות, אז לכן השיעור הזה אין לו בכלל משהו שהוא... אפשר להגדיר אותו כדבר דומה. אז אם קיבלתם תשובה, אז בעזרת השם, שהשם ייתן לכם יותר תובנות ויותר הבנות לדברים האלה. בקיצור, הדברים שאני רוצה להמשיך, אז אמרנו שאשתו של הצדיק, או הנשמה שמקורבת אליו, אז היא הסתלקה, והחשש שלי, שבעצם... הצדיק הרי, אני אספר לכם משהו אישי, שהיא הייתה יושבת לידו בזמן שהוא היה כבר מונשם מורדם בשפה שלהם, שגם אותו הם חיסלו וגם אותה הם חיסלו, שלא יהיו פה הבנות. כי אני רוצה להגיד לכם משהו על העולם המחושף. בעולם המחושף זה לא העולם שאתה רואה, זה עולם שאתה צריך להבין אותו איך הוא פועל. כמו שאתה לא רואה את התדר שיש באוויר, שבעצם משדר מטלפון לטלפון, או ממכשיר למכשיר, או כל מה שקוראים לו בלוטוס, או כל מה שהם קוראים לו והשמות שהם קוראים לו. זאת אומרת, אתה לא רואה את זה בעיניים, אבל זה לא אומר שזה לא קיים. עכשיו, אחד הדברים שהם עשו בתוך הנדסת התודעה הכישופית, הנדסת התודעה בשפה הטכנולוגית, או השפה האוניברסיטאית, זה כל ה-G5 וכל הסיפור הזה, אבל שתדעו, זה באופן בסיסי ורעיוני, ובואו אני אעמוד על זה רגע דקה לפני שאני ממשיך, של אנשים בכלל יהיה תובנה למה זה בכלל. למשל, העבודה הזרה. עבודה הזרה נמצאת בתורה, נמצאת בגמרא, וכתוב שזאת עבודה זרה שאנחנו לא יודעים למה מכוונים. זאת אומרת, רואים שרואים, אחד מהמצוות היא כזאת שלא תעשה לך כל פסל וכל תמונה. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על פסל,
אז אתה חושב שזה רק איזה משהו שהוא מתוך איזו יצירת אומנות שמאבן או מחומרים אחרים שניתן לעצב בהם. אבל הפסל זה גם המכשיר טלפון שאתה מחזיק ביד, זה פסל, המחשב שלך זה פסל. כל אלה זה סוג של עבודה זרה, ורק שאתה לא מודע לזה שאתה בתוך עבודה זרה. מה? תעשו טובה. אז בגלל שיש את ה... רוצה רק שתבינו איך זה עובד. מתוך ה... אני רק אבקש לשנייה, כי אני לא... בלי מוניטור כמעט, זאת אומרת, אני לא רואה את התגובות שלכם. כמעט, אני צריך להחזיק משקפיים ולאמץ את העיניים, אז אני מבקש את השאלות, תשאירו לסוף, אם יהיו שאלות, ואז אני אוכל לענות לכם. אז זה פשוט יקל עליי וגם ישמור על הרצף של השידור. וכל אלה שנמצאים באתר הרגיל, אילנה ורוחמה לוי וכל אלה, אני מציע, נתנאל, תעברו לאתר מפתח הגאולה. שם יהיה לי גם יותר קל לראות אתכם וגם יותר קל להגיב. או בכלל אתם תראו את התמונה יותר רחבה, כי פה התמונה פחות טובה. אז עכשיו, אני אחזור רגע לעניין הזה של תובנה, של להבין את התדרים האלה שפועלים באוויר, ותוך כדי זה להבין גם את מהות הכישוף. אנשים נמצאים היום, אני אומר בצד הרוחני, במכת חושך. מהי מכת החושך של מצרים? זה שיש אנשים שרואים את כל מה שסביבם, ויש אנשים שלא רואים כלום, הם רואים חושך. זאת אומרת, איך היה סדר המכת חושך? שלושה ימים היה שמי שרצה לשבת, נתקע בדיוק איפה שהוא יושב. בשלושה ימים השניים, זה מי שכבר ישב ורצה לעמוד, ככה מסבירים, זאת אומרת, עמד ונתקע. עכשיו, אז פה בשתי הפעולות האלה, זאת אומרת, כתוב בים, יש חושך שאפשר למשש. חושך שהוא בעצם חושך מחשבתי. עכשיו, מבחינת המציאות, ניתן לעשות להחשכה, למשל אם אני עכשיו יאפנט 100 איש, דוגמה, בהיפנוזה, ויגיד ל-98 שהם רואים חושך. אז הם באמת יראו חושך. ושניים, אני אגיד להם שאתם רואים את העולם רגיל, אז הם יראו את העולם רגיל. זאת אומרת, העבודה הזאת היא על הדעת ועל תוך מה שניתן לייצר בבני אדם, הוא רחוק מהסבר ומהבנה ותובנה של אנשים, ולכן הם לא מודעים בכלל לכל הדברים האלה שנקראים את הנקראים כישוף או נקראים שליטה מוחית, או כל השאלה, שזה עדיין שליטה שהיא, פה יגידו לך שזה באמצעות טכנולוגיות, או באמצעות תדרים, או באמצעות, אבל בוא אם ניגע בזה רגע גם בשפה האוניברסיטאית, או השפה ההנדסית שלהם, נוכל להבין דבר אחד, שגם שם זה סוג של שליטה בקבוצות ענק או במיליונים. איך שולטים במיליונים? שתבינו, איך שולטים במיליונים? לרוב המנידה הזאת, לרוב האנשים שסובבים בה, יש מכשיר שהוא בעצם מכשיר בשפה הרוחנית, הוא מכשיר כישוף, הוא גם בשמות שלו הוא מכשיר כישוף, איך שאתה לא הופך אותו, כי המחשף העיקרי זה הסמך מם, נכון? אחד השמות של השטן זה סמך מם, כך הוא נקרא. אז אתה עכשיו מחזיק ביד, זה נקרא מסך. במסך יש מם וסמך, שמם וסמך גם ישר וגם הפוך, זה השם שלו, נכון? בעצם זה שאתה מחזיק מסך. אם אתה מסתכל על החברה שמייצרת את כל המסכים בעולם, שמה סמך מם, סמך וב נון גימל, סמסונג. עכשיו זה, כל המסכים הם של החברה הזאת, כולל האייפונים וכל אלה, הם, כל המסכים בעולם מיוצרים בחברת סמך מם. אחר כך, כשאתה משתמש בכל הפונקציות שלו, תמיד ובהכרח יהיו השמות סמך מם. זאת אומרת, אם אתה שולח SMS, אז זה סמך מם ישר לזה שאתה שולח, וזה סמך מם לזה שמחזיר לך. SMS, נכון? סמך מם, סמך. או כל דבר נקרא מסרון, בעברית אפילו, זה סמך מם.
כל, אם תקחו כל דבר ששייך למכשיר, אתם תמצאו שהסמך מהם שולט בו. זאת אומרת, הכישוף שולט פה בכל הדברים שנמצאים. עכשיו, בשביל להבין יותר לעומק, ולא לחשוב פה שמדובר פה במשחקי מילים, להבין את הרעיון הטכנולוגי, בשפה שלהם אני מדבר. ברגע שאתה מחזיק מכשיר כזה, והם שכנעו את רוב האנשים להחזיק מכשיר כזה, המכשיר הזה בעצם יש לו כמה פעולות שהוא יוצר. אחד, הוא ממכר. מה זה ממכר? זאת אומרת, אתה או את נרקומנים, כמו שנרקומן לסמים, אתה בעצם לא יכול בלי המכשיר. אתה קם בבוקר, אתה מחפש אותו. אתה נמצא בו, מתנהל בו, מדבר בו, משחק בו, קורא בו. בעצם מכאן ניתן לנהל לך את כל החיים. זאת אומרת, הוא יודע, המכשיר הזה קורא מחשבות. אני לא מדבר סתם, הוא קורא מחשבות. הוא מזהה אותך, קורא את המחשבות שלך, יודע מה אתה חושב, מה אתה יודע, מתוך איסוף נתונים עצום, וזה בעצם כישפו אותך בשפה הרוחנית, בשפה הטכנולוגית, אתה מכור למכשיר, סוג של נרקומן, עשו מחקרים, גרי, סותן לי לילד קטן, שאתה לוקח את המכשיר, אפילו מאדם מבוגר, ילד קטן מגיל אפס הוא כבר מתחיל, מכיוון שפה הוא מתאווה הילד הזה, וזה צרה צרורה, אני מסביר ומזהיר. לא לתת לילדים ולא לתינוקות ולא לדבר מטלפון של מבוגרים ליד ילדים. כי עליהם הוא עובד הכי חזק. והדברים האלה חייבים להיות ברורים לאנשים. במיוחד שאתם מגדלים ילדים, מי שמגדל או מגדלת, תדעו לכם שזה מכשיר מסוכן ביותר לילדים. וכל הבלוף הזה של הסרטים מצוירים, וכל הסרטים לילדים, הם כולם פוגעים בילדים שלכם. וזה ביחד עם עוד כמה דברים שקורים להם. זאת אומרת, אחד הדברים, כי יש הסינכרוניזציה, ההתאמה, בין הילד או בין האיש שמדבר בטלפון, במיוחד בשנים האלה, זאת אומרת, רוב האנשים הוזרקו. הוזרקו או שהם היו תינוקות, או שהם מוזרקים באופן תדיר, בכמה מאות זריקות שהם יחטפו בימי חייהם. זאת אומרת, אם זה אצל רופא שיניים, אם זה זריקות חיסונים, אם זה טטנוסים, אם זה וולטרנים, אם זה כל מה שאתה חוטף בתוך מזרק, במיוחד בשנים האחרונות, גלום בו חומר שמתחילתו מהקיום התוכנית שבו, זה שהוא בעצם יוכל לעשות את ההתאמה בינך, בתוך המחזוריות הפועלת בכל חלקי גופך או גופך, שהם בעצם יהיו מתואמים למכשיר הזה שאתה כל כך צמוד אליו. והדברים האלה מבחינת הרעיון צריכים להיות ברור לכולם, שמי שמסתובב עם המכשירים האלה או נמצא בסביבתם, זה גם יכול להיות מישהו שנמצא בבית, ובקיר המשותף שלו עם השכן, לשכן יש מכשיר כזה, או ראוטר, או ממיר, או כל הדברים האלה. כל אלה יודעים להתחבר למוח של כל אחד ואחת מכל האנשים שאתם מכירים. ברגע שאתה מבין שפרצו פה לתוך המוח, זאת אומרת, כמו שיש בתוך המחשב מחשף, כאילו שנכון ניתן לפרוץ למחשבים, אז תדעו, כמו שניתן לפרוץ למחשב, ניתן לפרוץ לכל אחד לראש. זאת אומרת, במה הם עושים לו בראש, או מה זה שדובר פה בקבוצות שלמות, למשל, אתה מוצא כיתות שלמות בבתי ספר, הם מרוכזים במקום אחד. או רוב האנשים מרוכזים היום בכוונה במגדלים. בתוך מגדל כזה יש פיר שבו, ויש לו אנטנה על הגג, זאת אומרת שבו הוא מזהה את כל אלה שעובדים במשרדים, במשרדים פתוחים, אופן ספייס, כל השמות המצוקצמשים שהם קוראים לזה, תדעו לכם, כולכם בשליטה. כולכם בשליטה במעקב. תוסיפו לזה שלכל טלפון יש מצלמה, ובכל רחוב, ובכל משרד, ובכל קיוסק, ובכל הרחובות,
ואני אסביר לכם מה הם עשו פה שתוכלו יותר להבין. איך אמרו לכם שתקבלו זריקה? למען ביטחונכם. אז למען ביטחונכם הם שמו מצלמות ברכב, בטלפון, בכל מקום. עכשיו, מה הקטע פה? שאנשים לא מודעים. הם הכריחו אנשים, למשל אנשים אפילו בבתים שלהם, שמים בתוך הבית מצלמות, חוץ מהמצלמות שיש בטלפונים. זאת אומרת, מצלמות אבטחה קוראים לזה. מה זה מבטח? אותם, לא אתכם. כי גם אם אתה מראה לשוטר במצלמה, ואני נתקלתי בזה, זה גנב וזה עשה, הם לא עושים עם זה כלום. אז עכשיו שתדעו, אז זאת אומרת, זה משרת אותם בשביל לחפש אותך או לשלוט בך או בך. עכשיו אני אומר לכם נתון מדאיג ומבהיל. כל המצלמות שחברות הביטוח מחייבות, וחברות הממשל מחייבות, וכל האנשים שגם חושבים לעצמם שהם יראו מי בא ומי הולך, הרי זה לא עזר להם, התצפיתניות המסכנות. הרי כשהחליטו לחסל ולרסק, אז פשוט גם ברשב"י הורידו את המצלמות, שלא יהיה תיעוד. תבינו שזה שלהם וזה נגדכם המצלמות. ולמה? ופה צריכים להיות קצת הרבה יותר חכמים. למה חברות הביטוח למשל מכריחה כל חנות לשים מצלמות? בתוך החנות, מחוץ לחנות, או בתוך משרדי ממשלה, או בתוך כל המגדלים האלה, הכל מצולם. עכשיו, מה הסיפור שהכל מצולם? לאן כולם מחוברים, אתם יודעים? נגיד, יש לך קיוסק. קיוסק. רצית לעשות ביטוח? אומר לך, וגם לא רצית לעשות ביטוח, אתה לביטחון הקיוסק. אתה מרכיב מצלמה, היום תעברו חנות, חנות, פנים וחוץ, קניון, לא קניון, חניון, לא חניון, הכל מפוצץ גם בתוך מעלית, גם בתוך זה. בכל מקום יש מצלמה. עכשיו, מה המצלמה הזאת? למה שמו אותה? באמת למען ביטחונכם? הרי עובדה היא שאין פה, הצבא הפקיר אתכם, המשטרה הפקירה אתכם. אתה יכול להגיד, יש לי פורץ בבית, אף שוטר לא יגיע אליך. זה כעובדה. זה לא איזשהו משהו תיאורטי. אני רק רוצה שנוכל להבין את הרעיון הבסיסי שגלום פה בתוך אותם לביטחונך. ואין פה שום ביטחונך, אלא יש פה ריסוקך ועיבוד עצמך. אני אסביר לכם למה. אני אומר גם לאלה שנמצאים פה, לאייל, לאורלי, מזרחי, לשמואל שם, תעברו לאתר מפתח הגאולה, תוכלו לראות את השידור יותר טוב. לשמוליק היקר, תעבור, תכתוב אתר מפתח הגאולה בפיסטוק ותעבור לשם. ואז יהיה לי יוכל לראות את מה שאתם כותבים. אז מה קרה שהכל מצולם? הכל עכשיו אתה יושב ברכב, משכנעים אותך לשים מצלמה ברכב. מצלמת דרך, מה שנקרא. עכשיו שימו לב מה קורה פה. כל המצלמות, אמרנו אפילו בעל קיוסק, שהחברה ביטוח חייבה אותו לשים מצלמה, לאן המצלמה מחוברת אתם חושבים? כל המצלמות של הקיוסק, של המשרדים, של העירייה, של המעץ, של הדרכים, של הרמזורים, של כל המעליות, של כל מי שאתם רואים שם המצלמה, כולם מחוברים לאינטרנט. למי שייך האינטרנט? לאילומינצים. והאילומינצים יש להם מחשבי על. זה נקרא מחשפי על. מה זה מחשפי על? הכישוף העליון נמצא במה שנקרא כמו מיליונים של מוחות. הרי יש פה מפעל בקריית גת. קריית גת זה עיר הפלישתית, ששם יופי, ברוך הבא. תקשיבו טוב, תראו, זה דברים חשובים לדעת אותם. שבקריית גת יש מפעל שהממשלה בראשות הסיטרה, דאז ודהיום, בנתה פה את המפעל שמייצר את מוחות הכישוף. מה הם מוחות? אתם יודעים שלכל
מחשב, מחשף, יש מה שנקרא מוח. יש לו מעבד בעין. אבל הוא מעבד בעין בשבילהם. בשבילנו הוא מעבד את הדעת. עכשיו, בתוך כל טלפון חכם כזה, יש בתוכו מעבד. והחברה שמייצרת את המעבדים, את המוחות האלו, נקראת אינטל. עכשיו, זה מפעל של כישוף שכל הדברים האלה יוצאים נגד בורא עולם. שימו לב מה נמצא באותיות שלהם. כשהקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא יביא גאולה, הוא אומר, אני אביא לכם תללי גאולה, תל גאולה. יש תל שנקרא תל מיוחד שיורד, וממנו בעצם יקומו, התל הזה ירד על העצמות, והוא יקים את הישב על עצמות עצם הלוז, והתל הזה, המיוחד הזה, ירקום אור וגידים, ואנשים יקומו לתחייה. אבל גם על אנשים שחיים, התל הזה ייתן בהם חיות, זה נקרא תללי, תללי חיים, או... עכשיו, מה הם אומרים? אין תל, לא יהיה לכם תל. אין תל, זה נקרא, אינטל זה, בעברית אין תל. זאת אומרת, הם אומרים, לא יהיה לכם את הגאולה הזאת, כי אנחנו פה הולכים לשלוט בעולם. ואז, איך קוראים לחברה, לכל החברות האלה, שנקראות, שהיום עושים איתם, נקרא אי-טק. אם תיקחו את האותיות, הם לקחו את השם של בורא עולם, ועשו אותו, אמרו לו, במקום שאתה הענק מכולם, אז אומרים, אי זה כאילו אותיות י-א, יא, קאט, יענו השם, הוא חס חלילה, הקטינו אותו, יא, קאט, זאת אומרת, כאילו, אי-טק זה יא, קאט, וזה לא סתם, אתם חושבים שזה זה חלק מהכישוף, כי הכישוף נמצא באותיות, והדברים הם חייבים להיות מובנים לכולם, שזה שמה נמצא. וכשאתה משתמש בזה, אז אתה בעצם נותן כוח דרך האותיות האלה למציאות הזאת להתממש ולהתגשם. ופה צריך להבין איך נלחמים בכישוף הזה. אז כמה שפחות לדבר בשפה הזאת, ובטח בשפה של האנגלית וכל אלה, אתה מוריד להם את כמות הכישוף. זה לא סתם שאמרו שה... לימוד שפות, אפילו מנסים להכניס את זה לעולם החרדי. זאת אומרת, לעולם החרדי, אומרים להם, יש מקצועות הליבה. הליבה, תסתהפכו רגע את האותיות, זה אבלי. אבלי העולם הזה. אז מה אתה מכניס לתוך מקום של קדושה, אבלים? אז יש כאלה שמקבלים את הכסף מהממשל, והוא בעצם הזה שמזין אותם, אז הוא גם זה שבעצם שולט בהם, וההזנה הזאת של הכספים האלה באמצעות שס ומס ואס וגימל ודלת וכל מיני חרטות, כל אלה מכריחים אותו, אם אתה מקבל כסף, אז הם אומרים לך תנאי, בשביל לקבל תחזוקה שיהיה לך מורים ומזכירה ורכב ובניין ועמותה וכל אלה, אתה חייב שאתה תעשה את רצון זה שמשלם לך. אז הוא מחופש לחרדי, קוראים לו חס ושס ומס, והוא אומר לך, תשמע, הנה אני מביא לך תקציבים, תכניס קבלות, תכניס בקשות, ותקבל עבור הכולל, עבור הישיבה, אבל הם לא מבינים שברגע שהוא הפך להיות לבעל השליטה, והוא כנראה מחופש, זאת אומרת, הוא נראה כמוהם, אז הוא מעביר לו מסר, הוא אומר לו, תשמע, מלמעלה הוחלט, שעכשיו, גם יעלו לכם את הקצבה, אז אתם צריכים להכניס מקצועות האבלי, כאילו מקצועות הליבה. והעניין של הליבה הזאת מתקיימת בלימוד השפת הקישור, שפת האנגלית, כי זה ביניהם ליבה. אבלים, נכון? והמסכנים האלה חייבים ללמוד את הקישוף האלה, וככה הם נמצאים בזה. אבל כשאני לוקח ומחזיר את זה רגע לתוך מה שאתה... הדבר הראשון שבעצם אתה משתעבד או טוב, נתפס בו. אז קודם כל זה המכשירים האלה, אבל נגיד ולא רק אלה, כי הם בנו את כל הסביבה לסביבת כישוף. זאת אומרת, אז אמרנו שהאינטל הזה, האנטל, מייצר מעבדים. המעבדים זה נקרא מוח, זאת אומרת, הוא מוגבל למי שמוכרים לאזרחים. אבל הם עצמם לא מוגבלים. זאת אומרת, היום יש בה... הם קראו לזה, נגיד, מבחינת הכמות, הכוח
של המחשב או המעבד שבו. זאת אומרת, יש בו I, זאת אומרת, קוראים לזה I, זה גם שם יא, I9, וזה הגבוה מכולם, שזה שמוכנים למכור אותו, ואת הגדולים ביותר, את המעבדים שמגיעים לכבר הרבה יותר מוחות, ומה הם עושים? לוקחים אלפים של מוחות כאלה, מוחות בינאריים, זאת אומרת מוחות שהם בעצם טכנולוגיים בעניין הזה, אבל הם כישוף בסופו של דבר. ואז מה שקורה, הם לוקחים את כל, את כל המוחות העצומים האלה, והם עם זה שולטים בעולם כולו. עכשיו שימו לב איך זה קורה. אצלהם, הרי אמרנו שהכל עובר דרך רשתות, נכון? הכל מרושת. רשת זה תמיד מלכודת. עכשיו, הרשות והרשעות גם בעין, הרשת הארוכה הזאת נמצאת בכל, קודם כל בכל בית. כי אין היום בית שאין בו את הרשת של האינטרנט. עכשיו תגיד אצל חרדים, מה הם עשו תרגיל לחרדים? תגיד שמה אין להם אינטרנט, אלא אם כן יש אינטרנט, קודם כל הם המציאו להם אינטרנט מוגן. אין דבר כזה, אבל בשביל הפרוטוקול. עכשיו, ואז בשביל, אז הקימו רשתות כאלה גם בכל השכונות החרדיות. אבל דבר אחר שבו הם הצליחו להשתיל את זה, זה בתוך המונים של החשמל והמים. זאת אומרת, התירוץ שדרך לקרוא את החשמל בלי לשלוח האנשים שהיו קוראים את המונים של המים של החשמל, אז זאת אומרת, זה התירוץ שבעצם דרכו בעצם עוברת רשת אינטרנט, וה-G5 הזו עוברת גם בתוך הבית של רוב, גם אלה שאין להם אינטרנט. עכשיו, בעצם מכאן תוסיפו את המצלמות, שמשדרות, שכל המידע העצום הזה משודר בכל רגע ורגע, זאת אומרת, לתוך מערכות של מוחות עצומים של כישוף, זה בשפה שלנו, או למעבדים, מעבדים, מעבדים בעין, שגם מעבדים אותנו באלף אמרנו, והם בעצם יודעים ואוספים מידע יומיומי. זאת אומרת, הם הרי מה העניין שלהם? העניין שלהם זה לקום ולמרוד בבורא עולם. זאת אומרת, הרי שאומר שהמלחמה באקלים זה אותיות אלוקים. והם נלחמים בבורא עולם. ולכן הקדוש ברוך אומר, הקדשתם את השאה, וכרגע נכנסנו כולנו לגוג ומגוג. ובגוג ומגוג אין משחקים. פה הקדוש ברוך הוא הולך להשמיד לפי הגמרות, לפי הכל, שני שליש מהעולם הולך לגמור. וגם מעם ישראל יש בו בירור, והבירור הזה הולך גם הוא לגמור. ותדעו לכם שיש בתוכנו את כל הסוגים וכל המוצאים וכל הדברים האלה. אני מדבר עכשיו שדיברנו על העולם, והמלחמה צריכה להיות שם, וכאן בארץ ישראל יש רק בירור. זאת אומרת, הבירור נמצא בתוך תוכנו ממש. מי מחזיק בבורא עולם, מי הולך ושומר על עצמו, על עיניו, על כל הרגליו, על כל הדברים האלה, בשביל הזמן הזה, שהזמן הזה עליו התנבאו לפחות עשרות נביאים, אבל בואו ניקח את הנביאים העיקריים שהתנבאו על גוג. זה יחזקאל למשל, בישעיה, בירמיה, וגם יש, התנבאו, יש כמה נביאים שהתנבאו על גוג, אבל תדעו שנבואה רעה יכולה שלא להתגשם. וזה תלוי בנו ותלוי בנביא שיהיה באותו זמן. כי אם הנביא ינבא את זה ואנחנו ניקח את זה למקום של אופטימיות, מקום שבעצם אנחנו רק נצמח ממנו, אז כדאי מאוד שנהיה לפחות מגובשים בתובנה וההבנה של מה שקורה והולך לקרות ממש בזמן הקרוב.
ואם אתם שואלים אותי, אני מניח שזה עניין של ימים. בשבוע הבא, שבוע הזה, לקראת סוף שבוע, לקראת פורים, לקראת ראש חודש אדר, כל רגע נתון הוא תזמון למשהו מאוד מאוד מיוחד שהולך להיות. מה זה? הם לא משתפים? איי, איי, איי. למה אתם בעצם לא... אני שואל אתכם שאלה. אלה שצופים, יש פה אנשים יקרים וטובים, אומרים לכם, תעלו לסטורי, גם ככה הם לא נותנים את השידורים האלה להפצה. הם עושים כל דבר בשביל שלא יהיה שיתופים ולא יהיה כלום. כן, נכון, מה ש... חכי, לא הגעתי עוד לריסוסים, אני עוד נגעתי רק בטכנולוגיה. הריסוסים, תכף אנחנו נסביר מה, איך זה עובד. אבל אני אומר, תדעו, זה שידור מציל חיים. מציל חיים. כי כשאתה משחרר ידיעה לאוויר ושומעים אותה, 1,000 ו-100,000 ו-1,000,000, אתה יכול להיכנס, נורא פשוט לדעת אם משתפים או לא. את בת שבע, את יודעת מה תעשי, תיכנסי, יש פה, את יכולה לראות את השמות, ותיכנסי אליהם לסטורי. אם השידור של חיים עיקר עולה אצלהם בסטורי, אז הם שיתפו. כי ברגע שהוא עולה אצלהם בסטורי, נגיד עכשיו יש 20 צופים, 30 צופים, 100 צופים, 50, לא משנה כמה, אז בכל אחד פה יהיה, תראי את השידור אצלו בסטורי. אם הם לא עשו את זה, אז הם מונעים את ההפצה, כי אחד הלוגריתם של מזהה ששידור הוא פופולרי, הוא כשהוא מופץ בסטורי של כמה שיותר אנשים. ואז הלוגריתם שלהם, כשהוא מזהה שזה מופץ, הוא אומר, זה שידור שהוא מעניין, אז הם עצמם משתפים אותו בעוד מקומות. יש להם את הדרך שלהם. ואז אתה מגיע... במקום לעשרות צופים, למאות ולאלפי צופים. אבל יש לאנשים, גם אלו שצופים בנו, לחלקם לפחות, איזשהו כיפאון מחשבתי, גם כיפאון תודעתי. זאת אומרת, אחד הבעיות הגדולות שאני אומר, אז למשל, אני צריך לקחת עורך, לעשות מהסרט הארוך סרטים קצרים. אני צריך להוציא סרטונים, להכניס את כל המידע והידע, זה עולה כסף. וזה לא עולה מעט כסף. בשביל להקים אולפן, עולה כסף. עכשיו, ומה אמרתי לאנשים? תתרמו. תתרמו, הנה המספר, הנה בת שבע כל רגע נוטלת, לך מחר בבוקר, אפילו לא חי שקלים. זאת אומרת, איך זה יכול להיות שאנשים צופים, ולא רוצים להציל את עצמם, הרי, או להציל את האחים שלהם, או להציל את העולם כולו לפעמים, למה? כי היחידי בעולם שמביא את כל זה, זה שמחר יעתיקו אותי עוד איזה 1,000 שדרנים או רבנים וכל מיני כאלה, המקור נמצא כאן. אתם נמצאים במי שעושה שליחות מהבורא, שליחותו של החלבן הקדוש, אתם לא מבינים בכלל על מה מדובר. זאת אומרת, והמניעה היא, ואני פונה פה לבורא עולם, לא אליכם, קודם כל שיפתח לכם את השכל, ויפתח לכם את הידע, ויפתח לכם את הכיס, בשביל להבין שקודם כל צדקה שאתה נותן מצילה ממוות, אז אני בא לזכות אותך, לא לקחת ממך שום דבר. אם אתה מאסר, אתה גם תתאשר. זאת אומרת, אם קיבלת משכורת ולא הסרת, ודילגת ושמעת את השיעור הזה ולא הסרת, הכסף הזה יחושבן איתך, ילך לך. אתה תראה בתרופות, בניתוחים, בצרות, בתאונות דרכים, בתאונות לרכב, בשיפוצים. אתה תפסיד את הכסף הזה. לא חבל? פה לא רק שאתה לא תפסיד אותו, תתעשר. הרי אי אפשר לחיות פחות מ-10,000 שקל זוג. אז איפה ה-1,000 שקל של המעשרות? למי נתת? כך עכשיו, תכניס, הנה, בת שבע, אני עושה את החשבון. עכשיו, הרגע, אנחנו...
התחלנו את השנה בראש השנה, תסתכל למה לא הסרת מראש השנה עד היום, מה הרווחת ותשים עכשיו. דחוף. וכשצדקה, תגיד, אני שם צדקה בשביל לזכות הרבים, זיכוי הרבים, אין מעלה גדולה ממנה, במיוחד עכשיו שזה לא רק זיכוי הרבים שידעו תורה, אלא שיצילו את החיים שלהם, אתה עכשיו הופך להיות מציל חיים, ומי שמציל חיים, הצלת את העולם כולו, וזה בזכותך. אז למה אתה מתקמצן? למה אתה כלאי או את יושבת בשיתוק מוחין ולא מבינים שמה שצריך לקדם עכשיו זה שידורים כאלה שיפרסמו ויצילו את העולם. לא רק אתכם, לא רק את אחיכם, אלא את העולם. וזה אמיתי. כי אומרים, יש כזה מין בפרסומת של האילומינצים של קרן קיימת. גפרור אחד קטן יכול להדליק יער שלם. אז שדרן אחד קטן עם האמת יכול להדליק מיליונים. תלמדו את זה. כשאני העליתי תמונה של אנשי שבק, שלא אני צילמתי אותה, מישהו אחר, של אנשי שבק שהשתתפו, זה להם החולצות חלט, והראיתי את הרעיון והעליתי אותו, זה תוך יום הגיע למאות אלפים, ואז השבק עצמו, משטרת ישראל, בא וכתבה פייק. למה פייק? בוא נלך, בוא נראה אם זה... כי הם ראו, וגם התקשרו להם הטלוויזיה, בוא תעיד, בוא תספר. אמרתי, אני לא נופל את המלכודות שלכם. זה רק מראה לכם שכשיש לך אמת, יש לך גפרור קטן ביד, ואתם נותנים לו כוח, זה מפיץ למיליונים, זה מפיץ את האור, זה הנר הקטן שאיתו אתה מדליק את העולם כולו, זה הנר השמיני והנרות של בית המקדש שצריכים להאיר את העולם כולו. ולכן מי שלא תורם ולא תורמת, תקשיבו טוב, לא אומר לכם את זה, אתם התחשבנו איתכם בשמיים, אני לא צוחק, זה לא חיים, חס וחלילה, לא מאיים ולא כלום. אני רוצה לזכות אתכם. רוצה שהשם יעניק לכם וייתן לכם פי אלף. היום אנחנו צריכים כסף אמיתי. להחזיק אורחים, להחזיק הפצה, להחזיק אולפן. זה עולה בערך, תקשיבו טוב, 200 אלף שקל בחודש. אבל אתם יודעים מה זה יעשה? זה יאיר פה מיליונים, יציל פה חיילים שעכשיו נהרגים. כי האמת לא נאמרת, כולם ניזונים רק מהתשקורת, והתשקורת כשמה כן היא מלאה שקר. לכן צריכים לקחת את עצמכם בידיים, אל תחשבו פעמיים, קחו את המעשר של החודש, של החודש של עבר, קחו צדקה, תגידו זה צדקה, לאן זה הולך? הנה כאן החשבון, כאן החשבון נמצא, תרשמו, וגם כאן החשבון, להבין לאיפה זה הולך. לא נוכל לעשות כלום בלי כסף, לא יעזור לאף אחד כלום. עכשיו, אז תשימו לב, תראו שאנחנו עכשיו בעצם, אתם מעלים לסטורי, זאת אומרת, אתם עוזרים לעצמכם, זה גם כן סוג של עזרה, עוזרים לעוד אחד שיעלה, עוד אחד שיחשף. אתם יכולים לראות גם, זה יעלה, הרי הם... תדעו, נגיד יש לי פה כמה אלפי עוקבים, הם מנסים העוקבים להיכנס, קודם כל הם לא מודיעים שיש שידור. אני יודע את זה כי אנשים צלצלים אליי. הם מנסים להיכנס לשידור, לא מצליחים, חוסם אותם הפיסטוק, שתבינו. טוב, אז עכשיו, אז פה, בואו באמת, עוד מעט גם ראש חודש השנה, באתר א', יוצא ביום חמישי. תקחו את זה בחשבון, שתארגנו את עצמכם ליום חמישי, זה לא השבוע, אלא חמישי הבא. אז לכן תקחו את החשבון, שזה יוצא ביום חמישי, וכמה שתוכלו להכין לפני כן, אז, ולהגיע, אז כדאי מאוד. ברור שמשבשים, כדי שלא ישבשו, אבל נתחכמה להם, נכון? קודם כל, אנחנו צריכים להקים אתר אינטרנט עם שרת שבו כולם יעברו לאתר, ואז אף אחד לא, לפחות בתיאוריה, לא יכול לשבש, כי אתה לא נמצא אצלהם. דבר שני,
ברגע שאתה צובר יותר אנשים, אתה מפיץ את זה ליותר מקומות, ואתם צריכים להיות זרוע הפצה. נגיד עכשיו יש 20 איש בשידור, אם כל אחד שעכשיו לוחץ לחמישה עושה שיתופים, אז יכול להגיע ל-100, ו-100 יעשו עוד חמישה, יגיעו ל-500, 5,000. ככה זה עובד. זה לא, הדברים שיש פה, זה לא בשביל להרשים מישהו, זה בסך הכל בא להציל בני אדם. אז טוב, בוא נחזור לשיעור, אני פשוט הייתי חייב, כי יש, חייבים לעורר ולהתעורר. זה לא צחוק העניין הזה, זה פשוט חיים של בן אדם. יש אנשים שמתנדבים את עצמם, נכנסים לתוך התופת, רואים, הולכים להציל אנשים, כמו באלה שחופשים וכל מיני כאלה, נכנסים בתוך האש רק להציל אנשים. אז זה היהודי אמיתי. איך אתה יודע שהוא אמיתי? הוא גומל חסדים. הגמילות חסד, זה פה נראית, פה נמצאת בחשבון הזה שבת שבע עכשיו פרסמה. צריכים מחר לראות רשימה של כל אלה שצפו פה, כל אלה שצפו פה. לא אחד, לא שתיים. ובוא נראה, עכשיו מניסיון, מתוך 100, לא רוצה להגיד, פחות מחצי יד. זה בערך הרעיון. טוב. ואני יודע שיש הרבה שאומרים שחיים מבקש שיתרמו, אז זה לא נראה להם בספירה שלהם, ואז הם פוגעים להם באיכות שידור. אבל זה שמצילים להם את החיים ולומדים מידע, זה לא פוגעים להם באיכות שידור. טוב, בואו רק ניקח את זה רגע למקומות שאנחנו צריכים להיות. בואו נראה, אני אומר שיש פה עוד... מי שנמצא פה באתר הרגיל, בבקשה תעברו באתר מפתח הגאולה. אז הסברתי קודם ואמרתי שיש מחשבי על ומחשבי על שבעצם עוקבים אחרי כולנו מבוקר עד ערב. זאת אומרת, הם בעצם, מה המטרה הזאת של המעקב? המטרה היא בעצם להגיד לבורא עולם שאנחנו החלפנו אותך, הם החליפו אותו, חס וחלילה, אבל זו הכוונה שלהם. והם שולטים, למשל, בארץ ישראל, כתוב שהיא תשתה מים, למטר תשתה מים. זאת אומרת, העניין הוא שהם בעצם יוצרים לך את המטר ואומרים לבורא, תשמע, זה הארץ שלך, השתלטנו לך עליה. הנה, בוא תראה עכשיו את כל אלה שהאזרחים שלך, כל אלה שנקראים עם ישראל, בוא תראה איך הפכתי אותם. בוא, ומראים לבורא עולם למעלה, במלחמה נגדו, במצרים של היום, יש לך איזה רב אחד היום ראיתי, שמשתמש באותם משפטים שלי. לא יודע, זה רב, לא יודע, הוא רב בכלל. הוא אומר, המצרים של היום, מה אתה גונב? וגם, למה אתה לא מביא דברים בשם אומרם? זה שאול אוב אחד, לא יודע מי זה. כל מיני, היו אומרים לי, כל מיני צופים, היו אומרים לי, חיים, תשמע, זה העתיק מהשיעור שלך ככה, או העתיק, היו שאומרים לי מקטעים, איך הם מעתיקים משיעורים. אתה כבר מעתיק, תביא דברים בשם אומרם. תביא דברים, אבל כולם גנבים, כולם גונבי דעת, כולם עוברים על המצוות לא תגנוב. וגם יותר מזה, מעכבים גאולה. ברגע שאתה לא מביא דברים בשם אומרם, אתה מעכב את הגאולה ממש, כדבר היחידי בעולם. שמביא את הגאולה זה להביא דברים בשם אומרם, ככה פוסקים אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, מה שנקרא במשנה באבות, כל המביא דברים בשם אומרם, מביא גאולה לעולם. תביאו ממי ששמעתם. אם אתה החלטת שאתה עכשיו גונב דעת, או גונב מילים, או לוקח את זה ומשים את זה לעצמך, ועוד מעלה את זה ברשתות, זאת אומרת, תדע לך, בשמיים יש לך דין גנב. אז יש רק שתדעו. כן, עכשיו יש עניין של כתוב ש נכון, אמרנו ש כשבא הקדוש ברוך הוא לנוח אומר לו קץ כל בשר בא לפניי. זאת אומרת, קץ, אמרנו, זה מלאך, קץ כל בשר. ואומר
הרשב"י בזוהר אומר, תפח רוחם של מחשבי קיצין. כי כל מי שמחשב את הקץ, בעצם נותן למלאך הזה, שנקרא קץ, כוח, כי הוא בנוי מאותיות קוף וצדיק, וכשאתה מדבר, מחר יהיה ככה, יש לכם עוד שבוע, יש פה רבנים כאלה, ממש צועקים, משתוללים, מחר, אם לא תחזרו בתשובה, מחר יהיה היום האחרון. ועוד, איזה רב אחד כזה, לא יודע אם הוא רב, המעורבב אחד, שאומר, ואני עשיתי את זה בשודר שם, ואני זוכר ששלחים לי את זה, פשוט לא רואה אף שיעור של אף אחד שתבינו, בחיים לא ראיתי בכלל להישבע, לא רואה שיעורים של אף אחד מאלה, לא מעניין אותי בכלל. הם רואים, גם רואים את השיעורים האלה, מעתיקים ומעבירים, אבל לא משנה. זה כן משנה מבחינת הרעיון של גאולה, אבל זה לא משנה מבחינת השידור עכשיו. ואז מה קורה? היה איזה אחד שאומר, תראו, אם זה לא יקרה מה שאני אומר לכם, אל תצפו ביותר. זה לא קרה. אז הוא ממשיך לשדר, והם ממשיכים לצפות בו. זאת אומרת, מידת התמתמת חוגרת, היא כבר הפכה להיות חלק גם אלה שיושבים וצופים. אז עכשיו, אז אמרנו שאין מחשבים קיצין. זאת אומרת, מי שיבוא ויגיד לכם, מחר הקץ, אז הוא מטה אתכם בזה. עכשיו, מה כן אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שיש יכולת של זמן בבריאה, שבה הכוח המצטבר של האיסוף נתונים הכלליים מתוך אותם נבואות, מתוך אותם קטעי דברים, מתוך רצף של זמנים, מתוך שנה מעוברת אחרי שנת השמיטה, השנה השמינית של אחרי שנת השמיטה. זאת אומרת, יש המון רמזים שמי שבקי ומצוי ברשומות וגם בהבנת הזמנים, יכול לעשות איזשהו מצב של רצף וגם לחזות את העתיד. אבל כשאתה לא צריך להביא את זה למצב של קץ, אתה צריך להביא את זה למצב של פוטנציאל של קץ. הפוטנציאל אומר, כי אם לא יעשו את מה שהשם ביקש מהם, אז הכללות יתקיימו בהם. אבל אם הם כן יעשו, אז הכל בטל ומבוטל. אז כל מה שנשאר לנו לעשות, זה בעצם לשכנע את האנשים לעשות תשובה. זאת אומרת, אם אתה מזכה את הרבים ואומר לו, תשמע, אתה אחד ואתה אחד ואת את אחת ואתה אחד, את כיסוי ראש, אתה שבת, את הפרשת חלה, נרות, צניעות, ואתה תפילין ותפילות ושבת. זאת אומרת שבתוך כל העניין הזה ניתן למצוא את הגיבוש שבעצם מעט את מה שהם רוצים להאיץ. אז וכדאי מאוד שנחזק את עצמנו לפחות בתוך אותו רעיון שאומר שכל אחד מאיתנו ייקח על עצמו עוד משהו, עוד דבר, שהוא מבחינת הרעיון, הוא קודם כל מתחיל בלימוד, בשיעור. תדעו לכם, שמי שאומרים כמה שאתה רוצה להגיע לעולם הבא, עולם שאחרי העולם הזה, אומר, אל תקרא הליכות, כתוב הליכות עולם לא. אל תקרא הליכות, אלא הלכות. כדאי שנלמד את ההלכות. ואנחנו דרך הסוד גם מביאים, כמו שעשינו בשיעור הקודם, מה העניין של שמירה על שיער הראש. זאת אומרת, זה הלכה פסוקה וגם את מה שהטעם שעומד בה בשביל לקיים אותה. עכשיו, אז פה נגענו בשיער, אבל פה רגע אני רוצה לגוע בכמה דברים שהיום בשביל גם להילחם בכישוף הסביבתי, וכדאי מאוד להבין לאן זה הולך. ואני עכשיו נוגע בכמה נתונים שכדאי שתבינו אותם וגם תפרסמו אותם. הראשון, אתם יודעים שהדרום, הרי ישראל, יש לה קו אורך אחד, היא צפון ודרום. למה? כי במערב זה ים ובמזרח זה הרים. עכשיו, אז היא בעצם בנויה כקו אחד שהוא מצפון לדרום. אז תדעו לכם שהיום, מהכניסה לאזור הצפוני של קריית שמונה
סגור ונעול, וקוראים לו שטח צבאי, בשפה שלהם, שטח צבאי סגור, שכמעט רוב התושבים הוגלו מבתיהם, הוגלו, והוא יצאו משם לכל מיני מקומות, לרכז אותם במקום אחד. אז הצפון, מהחלק של קריית שמונה, סגור, והדרום, מהחלק של יישובי העוטף, מה שנקרא, נסגרו. זאת אומרת, קיצצו אותנו, צמצמו אותנו עכשיו לקו האורך בין אחרי יישובי העוטף למרכז הארץ, שבתוך מרכז הארץ, במיוחד באזור הצפוני והגלילי, וגם הירושלמי, הם דאגו להכניס לך יישובים שלמים של מי ששונא אותך. זאת אומרת, שמי שטוען לבעלות, קודם כל, על הארץ, דבר שני, הוא רק מחכה ליום פקודה. ואלו הם בעצם אנשים שנמצאים, למשל, העיר שכם. אנשים לא מודעים, אני כבר אמרתי לכם שתדעו, שכשתדעו לראות שהכל מתחיל, ממש זזכרו את העיר שכם. בעיר שכם, שבה נמצא יוסף, משם יתחיל הכל. עכשיו, איך זה יתחיל? מה יתחיל? זה אני אומר לכם, תצרפו, לא שאנחנו מחשבים שום קיצים, אנחנו רק אומרים, אם אתה רוצה לנתח, אז תמיד תשימו לב לדברים האלה שהם עובדות, ואני מביא את זה לידיעת הכלל. עכשיו, בשכם כרגע הקימו את הצבא השחור הזה, שכמו שהקימו את הצבא בעזה, ועכשיו אני רוצה לגוע רגע בכמה דברים על הצבא של עזה שנקרא חמאס. כולכם מבינים שאין מצב שהצבא לא ידע. אין מצב. עכשיו, מה הם עושים? יש בוגד. הם אומרים יש בוגד. יש בוגד אחד? לא יכול להיות. הרי הצבא בנוי, תקשיבו טוב, איך בנוי הצבא? בכל מקום יש פירמידה. נגיד במודיעין יש מפקד החיל, למפקד החיל יש סגן מפקד החיל, לסגן מפקד החיל יש גם סגנים, וגם לפעמים יש יותר מסגן אחד למפקד החיל, ועכשיו, אחרי זה יש לו שליש, ויש לו מתאם, ויש לו פקידה ראשית, זאת אומרת, ואחר כך יש את הרס"ר ואת כל יש, לכל אחד יש קצין אגם, קצין מודיעין, ובקיצור, יש להם שם, זאת אומרת, לא יכול להיות בוגד אחד. הרי אומרים שיש בוגד, זה לא בוגד אחד. חייבים שכולם יהיו בזה. עכשיו, איך ידעו חיל האוויר, ששם בכלל זה מסואב, ובבור, בכלל זה מסואב. אז תגידו, ראש הממשלה, כמו שאחת צורחת שם בכנסת, טלי אחת, ואומרת, ראש הממשלה, ברגע אחד, ראש הממשלה לא אשם. למה? כי יש לו צבא, והצבא לא אמר לו מה קורה. הוא הלך לטמטמת של זה. בוא נעז, איזה מין ראש ממשלה אתה, שאתה לא יודע מה קורה. אתה רוצה להגיד שלא ידעת? אתה רוצה להגיד שיש בוגד אחד? מישהו פה כזה מטומטם לחשוב ככה? התשקורת ככה כותבת, כאילו גם בתשקורת שיש באופוזיציה, אומרת, יש בוגד, יש, ברור לנו שיש פה בוגד. לא, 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 לא. אין פה בוגד אחד. יש פה בגידה מערכתית שלמה. כי בכל פרמטר שתלך, תמצא בגידה. זה לא בגידה, זה תוכנית. כי מי שבנה את החמאס, יש לך עדויות, גם השרים שיושבים, הסמוטריץ' הזה, וכל מיני צורים, וליברמנים, הם בנו את החמאס. היום הם שותקים. הם בנו אותו, ויש לנו סרטונים שמראים לפני כמה שנים, כולל הביוב, שהם אומרים שזה הנכס האסטרטגי שלנו בעזה. זאת אומרת, שבנינו חמאס. זאת אומרת, הם בנו חמאס שהם לימדו אותו להילחם, שהם לימדו אותו לעשות את מה שהוא עושה היום, לימדו אותו תעמולה, לימדו אותו את כל הסודות האלה, ולימדו אותו גם להילחם, וגם סיפקו לו נשק, וגם בנו לו עיר תחתית. עכשיו שתדעו, את המנהרות שיש בעזה,
יש בתל אביב, ויש במודיעין, ויש בירושלים, ויש כמעט בכל המקומות שאתם מכירים, עיר תחתית. יש, זה לא סוד כזה גדול, ידוע שהוא קיים. עכשיו, אבל בואו ניקח את זה רגע לתוך המערכות שאתם רואים היום שמתפרסמים מדי יום. אומרים לך ככה, יש, וביוחד באזורים שבו ראשי ערים כבר מדברים, אומרים, תצפו להאפלה. מה זה האפלה? לא יהיה חשמל. חברת חשמל תסגור לכם את החשמל בשביל שיקולים ביטחוניים שלא ייפגעו מקומות אסטרטגיים. אז חייבים לחבות את החשמל בכל הארץ, או ברובה. מה זה השקר הזה? למה אתם משקרים? אני אסביר לכם למה הם משקרים. הם מכניסים לתת מודע שאנחנו נוכל היום להכניס לראש שעוד רגע לא יהיה חשמל. אבל שתדעו שלא יהיה חשמל, זה לא שלא יהיה אור, אומרים לך ההפעלה. זה לילדים קטנים תסבירו שטות כזאת. כשלא יהיה חשמל חס וחלילה, ויכול להיות שלא יהיה חשמל, כי הם כבר מודיעים על זה. וזה יכול להיות כבר ממש קרוב. אז זה לא לקנות פנסים, כי לא יהיה חשמל ולא יהיה אור. קחו בחשבון לאן זה הולך. כי כשאין חשמל בעולם של היום, אין חיים. אסביר לכם למה. מאיפה אתה מביא את האוכל? מהסופר? מהמקולת? מהירקן? אז ככה, אם אין חשמל, אין לו מקררים. שתיים, אין לו, תקשיבו טוב, אין לו שום דרך לעשות לך חשבון, אין לו דרך לשלוט בכל המערכות, אין של מיזוג, אין של חימום, ואז כל הסחורה מתקלקלת, או דברים נוספים. אתה הולך לברז, מיוחד אם אתה גר בגטו ברב קומות, וגם אם לא ברב קומות, הולך לברז ואין מים. כי כל המים מגיעים דרך משאבות חשמליות, ואם אין חשמל אז אין מים. זאת אומרת, ואם אין מקולת, אז גם אין אוכל, כי אתה לא יודע, אין לך תרנגולת בחצר שמביאה ביצה. אין לכם. אתה היום ילד ממוצע לא יודע לשתול מלפפון. לא יודע כלום. למה? כי עשו אותו כזה. אז זאת אומרת שאיך אנחנו נוכל לחיות בעצם. אתה בלי, נגיד חודש בלי חשמל, אנשים ימותו פה עכשיו. למה הם ימותו? ימותו ברחובות, כי מה, יאכלו עלים, העלים פה כולם מרוססים. מה תאכל? אז אתה תמות מהעלה מרוסס. או, אז אתה מבין, מה, לאן תלך? הרי הערים יהיו מסוגרות, הרי כבר עכשיו זה שטח צבאי סגור, ואין יוצא בה רק שצמצמו את זה, וגם יגלו את האנשים לצמצם אותם, לאן תלך? כל שכונה, או כל רחוב, או כל מקום זה כבר גטו. הם כבר אומרים לך, משיקולים ביטחוניים אל תצאו, שלא, כביכול שלא ייכנסו, אז אתם גם אל תצאו. אז עכשיו מה, הניידת עם ארבעה שוטרים בחסימה, היא אמנם סגרה שתי נתיבים, אתה לא יכול להיכנס ולצאת, אבל אם יבואו המחסלים, החמאס האלה הפנימיים, מה זה בשבילהם ארבע שוטרים עם, כשיש לו מטול RPG? הוא מוריד לו את הניידת, טק, טק. אני אומר, זה הכל קרה פה. כמה שוטרים לצערנו, זכרונם לברכה? תבינו, זה רק מהפעולות שלפני 100 יום, שמחת תורה. זאת אומרת שעובדים עליכם בעיניים, עובדים על כולנו בעיניים. ואתם צריכים לקום ולעשות רעש גדול. קודם כל רעש גדול בשמיים. כי אתה חייב ואת חייבת לקום, ומה שחיים עכשיו מספר פה, להפיץ הלאה. ואם את לא יכולה לקום, תשלמי לו מחר שהשידורים האלה יפוצו למיליונים.
ואז זה מעורר דעת קהל, זה גם מעורר תובנה, גם של מאופנת או מחושף לגמרי, הוא עדיין, יש בו זיק של רצון לחיות. אולי, לפחות בפוטנציאל. אז הבנתם מה זה ההפעלה? אין מים בברז, אין לכם מקרר בבית, אין לכם חימום, והימים יהיו קרים, כי אם רססים פה, שיהיה לכם קר מאוד, ויכולים להוריד עליך שלג, הם יכולים לעשות הכל, הם גם יכולים לעשות רעידת אדמה. יש טכנולוגיות, כישופים, שיודעים לעשות רעידת אדמה. יכלו לעשות את זה בעזה, לעשות רעידת אדמה בעזה, ומי אמר שהם לא יעשו? הרי הכוונת חיסול שלהם היא בעצם שלא אכפת להם כמה ימותו, העיקר שימותו, אם זה לא אכפת להם זה ערבים או יהודים. רק על בורא עולם אכפת. אני אומר לכם מה התוכנית של האילומינץ. אז יכול להיות שהם יכולים לארגן בעזה איזה רעידת אדמה, וכולם שם יקברו. הגיע הזמן בעזרת השם. אז תדעו שזה פעולה יזומה. יבוא איזה רב, יגיד לך, תשמע, אני חזיתי שבעזה הולכת להיות רעידת אדמה. הרב הזה שלהם, הוא מתואם איתו, מתואם איתם, אומרים לו, תשמע, תדע, אנחנו הולכים לעשות עכשיו רעידת אדמה. ועכשיו, וזה, הולכים לעשות את זה, שלא תתבלבלו, הולכים לעשות את זה. כל עוד, הם בתוכנית שלהם הולכים לעשות את זה, אבל שהקדוש ברוך הוא ישמור וירחם עלינו, ושעשה את זה כבר איפה שצריך לעשות. למרות שבמלחמת גוג ומגוג ידוע שכל המגדלים שקיימים איפלו. זאת אומרת, מי שגר במגדל או במקום גבוה, תדעו, מקום שעולים, כתוב כי כל המדרגות לא יישארו. זאת אומרת, לא יהיה לכם, ככה השם קבע, ככה הנבואה אומרת על מלחמת גוג. אז אותה הפעלה, אותו מצב, אז תזכרו שאני אמרתי לכם כבר לא מהיום, שתמיד יהיה לכם בבית או במקום זמין, מים, שימורים, אורז, קמחים, הרבה שמן, כי שמן משמש גם לבעירה. ושכל הציוד הזה יהיה במצב שאפשר לגלגל אותו, שיהיה לכם גם אפשרות לנייד אותו מסיבה פשוטה. כי אם באמת ייפגעו בתים, לא תוכלו להגיע לבית שלכם. אז לכן, כדאי מאוד שכל הדברים שאתם צריכים, או צורכים, או שהם אוכל, או מזון, או כל משהו יקר ערך לכם, כדאי שהוא יהיה נייד ותוכלו להוציא אותו בשעת צרה. שלא תקרה, אבל אם חס וחלילה תקרה, אני חובתי להזיר, חובתי להגיד מה שצריך לעשות. אז אני כבר הזהרתי לפני שנה ולפני שנתיים, ואני גם מזהיר גם עכשיו. כדאי שיהיה לכם יותר מים בבית. הלוואי שלא תשתמשו, הלוואי שתשתמשו בזה לשמחות ולאירועים. אבל בתוך הכיוון שהם הולכים אליו והם לא מהססים לפרסם אותו, הם יפרסמו לכם בדרך, ואז הרי הם חייבים, תבינו, הם הסריקו ל6.5 מיליון איש. התפוגה והפעולה של אותם אלה שחטפו את המטוש או את הזריקה, היא צריכה לפעול, אלה שקיבלו מעל שתי זריקות שלו. זאת אומרת, היא צריכה לפעול ממש בחודשים האלה. זאת אומרת, אז הם הרי כיסוי תוכס, מה שנקרא, וגיבוי, אז הם חייבים לייצר, כל המלחמה הזאת יוצרה בשביל אותו עניין. זה לא רק בישראל, כי חטפו את הזריקות האלה בכל העולם. אז הם חייבים ליצור מלחמה עולמית מבחינתם. זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה ומשתמש בהם ברעיונות המטומטמים שלהם, כי הוא בסוף הוא יצחק למו, ישחק למו וילעג למו. השם צוחק מהם, משחק איתם ולועג להם. אל תיבהלו, עם ישראל אומר לכם, כל מה שלא אעשה ומה שאעשה, אני עושה בשבילכם, ובטח בתקופה הזאת, ובטח בזמן הזה, הניסים נראים בכל מקום. נכון שיש אבל כבד לעם ישראל, תקופה קשה, אבל מי שרוצה, כמו רבי עקיבא, שכולם בכו והוא צוחק, אומר להם, תראו, אני עכשיו יודע, למה אומרים לו, עקיבא, תראה, בית המקדש נחרב, אנשים מתים, יערות של דם, מנערות של דם. אומר להם, עכשיו אני יודע בוודאות, שאם הנבואות הרעות מתקיימות, בטח ובטח שהנבואות הטובות מתקיימות. זאת
זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הבטיח לידי נביאיו שבסוף התקופה הזאת של העולם הוא יהפוך את העולם בשביל עם ישראל. כל מה שנדרש מכל הנשמות הטובות שנשארו בתקופה הזאת ובעת הזו, כל מה שנדרש מכולנו הוא בעצם להיות עם בורא עולם, שנהיה איתו, שנהיה בכל ליבנו, בכל מאודנו. זאת אומרת, אל תחשבו על שום דבר אחר חוץ מבורא עולם. זה המסר, זה הרעיון, זה התכלית, ואין עוד מבלבדו שום דבר. תחזו בו. תחזו בו, אם נגיע לראש חודש, נגיע, זאת אומרת, בלי כל הבלגן, תעלו להר ציון, אפילו שזה יום חמישי. המעלה של יום חמישי, אפילו שזה צרכי שבת, וזה, אם אתם באות ובאים בכל לבכם, השם יעשה לכם את הכל פי אלף יותר טוב, ישמור עליכם. זה במידה ולא יהיה בעיות עד התקופה הזאת. כי יכול להיות שכל העסק הזה יזוז עד פורים, אבל תראו, כשהיה אמן, אז הוא לקח, תדעו שעם ישראל נמצא בתקופות של השמות, של ראשי החודשים שבו, יש להם משמעות גדולה. חודש שבט, זה כמובן, אנחנו תמיד ניקח את זה שנתבשר בשורות טובות. בחודש שבט שהם חושבים עליו, כי בעצם בחודש שבט זה כאילו המילה שבט, זה לשבט או לחסד. זאת אומרת, לשבט זה כאילו שהשם מרים את המטה חס וחלילה, את המקל שהוא מכה בו, חלילה את אותנו, אבל שום דבר. כי מיד אחרי שבט נכנס חודש אדר, ויש לנו שני חודשי אדר. החודש של אדר בית, אין שום בריאה בעולם ושום מחשף בעולם שיכול לשלוט בו. כי חודש אדר בית הוא מעל הטבע. וכשנגיע לאדר בית, הכל יתהפך. עם ישראל יקבל כוחות עצומים וישמר. זאת אומרת, אז שתדעו שאנחנו צריכים להיות בלב תמיד בשמחה, תמיד בביטחון. לא לפחד, לא לחשוש, לא להיבעל, לא להיכנס לסרטים, מה שנקרא. לא להיות לרגע אחד ולא להיפגע ולא לפחד מכל בשורה, מכל הודעה. סך הכל כולם רוצים לדכות אותנו. ברגע שאתה מדוכה, אתה מאבד את תדר השמחה שלך. לכן קום תשמח, לך אכול בשמחה לחמך. הם יתכננו, הם מתכננים, הם רוצים, הם חושבים. בינתיים קצת הלך להם, קצת. אבל כל זה השם עושה בשביל להפוך את התמונה. כל זה השם עושה לטובה או לברכה. אומר, אל תראו, אל תראו, הכל אני עושה בשבילכם. ופה אתם צריכים לקחת את זה כמצפן שלכם לחיים, כחלק מהדברים שנעשים, כי קורים בארץ דברים. והדברים שקורים, הם חייבים להיאמר. כי ברגע שאתה או את מספרים את מה שאתם יודעים, אז או שאנחנו מפיצים את זה, והסרטונים האלה מגיעים לאלפים, אז שנדע שזה גם עושה את העבודה שלו. זה עושה את העבודה שלו, וכשזה עושה את העבודה שלו, כדאי מאוד שאנחנו נהיה שותפים בזה. לכן אני אומר, קומו ותעזרו לכל הסיפור הזה להיות ולהתקיים. אז זה בנתונים האלו של התוכניות לבין מה שקורה באמת בפועל. אז אמרתי עוד פעם, תיקחו וכדאי שיהיה בבית, מי ששמע את השיעורים שלי ממזמן, זה לא חדש לו. תמיד טוב בבית שיהיה לכם אוכל, קשיח שנשאר לתקופה ארוכה, ומים, כי תדעו, חלק מהתוכניות שלהם, זה אם לא יהיה מים בברז, ולא יהיה מים בחנויות, אז יהיה המים של העיריות. והמים של העיריות מסוכנים. באמת, אז כדאי שיהיה לכם מים משלכם. לא לשתות מהמים של המחליות שהם יציבו, ובכל האוגרי מים האלה. הם מסוכנים ממש, כי יש פה תוכנית. אמרתי לכם, אין פה בוגד אחד. יש פה שרשרת של מכירת עם ובגידה. זה לא הבגידה, כי הם תוכנתו
מהרגע הראשון ל-73 שנה ועד 2030 לחסל, חס וחלילה, לשיטתם, את מנידת ישראל. את מנידת ישראל שטוב שיחסלו, כי המנידה הזאת היא עשתה את שלה. את עם ישראל אי אפשר לחסל. אי אפשר לחסל את עם ישראל. בבת עינו של בורא עולם, עם כל הכישופים, עם כל הדברים, אתם רואים את החוזק, את העוצמות שיש בעם הזה, את הכוחות שיש בו. וזה עולה על הכל. עם ישראל לא הערב רב שבתוכו, לא הפוליטיקאים, לא הראשי ערים, לא כל המסביב, לא, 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 לא. אלה ערב רב. גם רבנים למיניהם גם. זה לא אלה. העם הפשוט. העם האמיתי מתגלה במלוא הדרו ובמלוא עוצמתו. דווקא בזמן הזה של הבירור הסופי, של הבירור הגדול מכולם. וכדאי מאוד, באמת כדאי מאוד, שהאנשים ייקחו את עצמם למקום הזה של קודם כל אחדות, לא של ביחד נתפצח. הביחד נתפצח הזה, זה בא לחסל אותך. ביחד עם מי? איתם שיחסלו אותך. ראית איך מכרו אותנו פה. אנחנו נמכרנו, מי שלא קולט, אמרתי קודם, אני חוזר על זה, הוא לא עיוור. עיוור יש לו מלא חושים שעוד עובדים. הוא לא רואה, שומע, מריח, מדבר, מקבל תגובות, יודע מה הולך. זאת אומרת, מה זה? אז זהו, הגיעו ל-50 שערים של שערי תומה. הגיעו. אבל זה לא צריך להיות מטריד אף אחד. יש סוף לכל דבר טוב ולכל דבר לא טוב. במקרה שלנו, המוטציה הזאת שבנו פה, שבארץ אחת יש לפחות 3 מדינות. יש פה. יש מדינת תל אביב, יש מדינת חרטסטין, ויש עם ישראל. ויש עוד כמה בדרך. עם ישראל שונה מכולם. תדעו, הוא שונה מכולם, הוא אחר, הוא לא שייך בכלל לכל מה שקורה פה. הוא פשוט בעל כורחו כאן. וכדאי מאוד לעורר גם את אלה שהם מתפללים, והם פשוט כתוב הרי שיש הרבה שמתפללים אל אל לא יושיע. אז כדאי לדעת מי אלה שמתפללים אל אל לא יושיע, ומה זה אל לא יושיע. כי הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשאתה אומר, הוא זה המושיע ששולח את המושיע. זאת אומרת, אומר, אני שולח לכם את אליה, ויחד עם זה אליהו הנביא, ואני יחד איתו שולח את בעזרת השם את המשיח. זאת אומרת, המצב הראשוני והעובדתי יהיה שקודם כל מי שמצפה למשיח, יותר נכון שיצפה לאליהו הנביא. אליהו הנביא הוא ההבטחה האמיתית, ולפי המדרשים משהו יעבור אליהו הנביא בתקופה הזאת, הוא לא יהיה פשוט. בשלב הראשון יהיה הכל הפוך ממה שהיה בשלב הקודם, בשלב הראשון של ההתגלות שלו כאן. כי בהתגלות שלו, עוד שהוא שימש כנביא, איזבל ואחאב, הוא בעצם נלחם בנביא הבעל, ניצח אותם. המדרש אומר שבתקופה הזאת של הגאולה שתהיה לו בעיה והוא לא כל כך מהר יצליח לנצח אותם. ולכן אחד הדברים אומרים שהר הכרמל
השם יעשה נס ויעביר אותו לירושלים. ושם תהיה בעצם המלחמה האמיתית, כי הר הכרמל מסמל משהו גדול מאוד בתקומה של ישראל. היום, בכל המקומות שיש בהם קודש, כולל הר הכרמל, מתבצעות העבודה זרה, עבודת האלילים, עבודת הקרבת הקורבנות, גם במערת צדקיהו שהביט מעבר לכביש של רוקפלר, שזה אבי אבות הטומאה, השתלט שם על כל השדר, יש מנהרות, עולם שלם עובר מתחת. אתם לא יודעים, אתם גם לא שמים לב, כי כולם שמים אותם במרדעת. מה זה מרדעת? זה מה ששמים לחמור או לשור או לסוס שחורש, שהולך, אל תסתכל ימין ושמאל. תזכרו, כשאתה נוסע היום לירושלים, אתה תלוי בתחבורה ציבורית. היא יודעת איפה להוריד אותך, ואתה מתוכנת שרק היא תוריד אותך. אתה לא תלך ברגל, אתה לא תעשה שום דבר שאתה תחפש ותחפש לראות מה נעשה באמת בעיר. אתה כולך, או לוקחת אותך רכבת, או אוטובוס, או המונית, או הרכב שלך. כולם מתוכנתים לנסוע בשבילים סגורים, מעגלים סגורים. אז מה זה שווה? אתה לא מפתח דעת, אתה לא רואה בכלל מה קורה בצדדים. אתה נוסע עכשיו מירושלים לתל אביב, אז מה אתה רואה בדרך? מחסומי ראייה, מרדעת. אתה רואה חומות, אתה רואה תלוליות אפר, אתה רואה עצים, ואתה לא רואה מה יש מעבר לזה. בחיים גם אתה לא חשבת מה יש מעבר לזה, כי הרחיקו אותך מהבורא, הרחיקו אותך מהאדמה הקדושה. סללו אותה וקוראים לה נג'אן. זאת אומרת, לא ארץ הקודש. היא הופכת להיות למשהו שמתחיל בנון, אמרת שערי הנון, והנון סופית. ובאמצע זה דל. מי שקורא לאדמת הקודש דל, אז המוח שלו לא רק דל, הוא מוח דל, זה מה שנקרא מחדל. לכן, חייבים להבין, כל מה שקורה סביבך הוא לרעתך. כל מה שקורה סביבך. הוא לא רוצה את ביטחונך, והוא לא רוצה, הוא רוצה לקחת, אתה משועבד היום לכל דבר ודבר. וכל מה שרוצה הצד השני, הוא להנציח את המצרים של היום, להנציח את הפרעו של היום. גם שקראנו אתמול ביום שבת, ויהי בשלח פרעו. זה איפה שכתוב בתורה מיוחד בפתיחת פרק, ויהי לשון צער. לשון שבו יש אבל גדול, צרה גדולה לעם ישראל, ויהי בשלח פרעה. הרי אם היה בשלח פרעה, צריך להיות שמחה. למה לא כתוב ויהי או לא ויהי? עם ישראל יוצא, ויוצא משה ושולח את עם ישראל לחירות. לא כתוב כך, כתוב ויהי בשלח פרעה. מי שלח אותנו? פרעה. אז אנחנו עד הרגע הזה בידיו, כי הוא זה שלח אותנו. הוא גם אומר, כי ראה תחת פניכם, זאת אומרת, הרעה היא, אתם הולכים למקום רע. אתם לא יוצאים עדיין לגאולה. והוא אומר, נבוכים הם, סגר עליהם המדבר. זה עכשיו קראת, זה לא... ואנשים שרו את שירת הים, אבל כתוב, אז ישיר משה, זאת אומרת, בעתיד הוא ישיר, כרגע הוא רק עובר חוויה. ותשימו לב, כששלח פרעו את עם ישראל בים, אתם יודעים איך זה היה? זה היה שביל בים, שנכנסת בו מהצד של מצרים וחזרת בצורה של חטא. הלכת ככה, עשית שמאלה וחזרת לאותה נקודה שממנה יצאת. אף אחד לא נותן את ליבו על זה. אז אותו, אבל אני מעלה את זה בשיעור ובשידור. זאת אומרת שתבינו שבשלח פרעה ושירת הים זה בלוף. כי מה היה פה?
בעצם חזרת לאותו מקום, זאת אומרת, אנחנו כולנו תמיד חוזרים לאותו מקום שיצאנו ממנו. זאת אומרת, ועד לא הגעת למצב של שירה. כי המצב של שירה זה המצב הניסי, האולטימטיבי, שמגיע לנו בזכות ולא בחסד. כי אדם שנעשה לו נס, בוראים לו מזכויותיו. כאילו, אומרים לו, תשמע, זה כמו תוכנית חיסכון, לוקחים לך את כל המצוות. אבל יש נס שנעשה לך, לא בגלל שאתה שמרת או ענית על המצווה הזאת, אלא הנס שלך הוא קולקטיבי של כל עם ישראל. כי כתוב, במצרים נסים לקראתו. זאת אומרת, זה משהו פה הפוך. מה יש בנס הזה? קודם כל, מצרים נסים לקראתו, זה ניסים, מעשה ניסים. איפה ניסי ניסים שלנו פה? זאת אומרת, שמצרים נסים לקראתו, זאת אומרת, זה כבר יש פה ניסים. כי כשאתה מישהו רודף אחריך, אתה נס ממנו, לא לקראתו. זאת אומרת, אם אתה נס, והוא בורח לתוך הים, המצרי לאן ברח, נסים לקראתו, לקראת הים. אז עכשיו, מה היה פה המצרי? והרי כל המלחמה פה זה כישוף, גם כמו שיש כישוף היום, היה כישוף גם אז. רק אז ידעו לדבר בשפת הכישוף, לפחות משה וראשי העם, הוא הסביר להם שאת המלחמה הזאת הם מתנהלים, הם מחשבים, אין מה לעשות. וגם המלחמה שקורית היום היא מלחמה מחושפת. רק אז אנחנו לא מודעים לזה. אתה עדיין מחושף מזה שאתה קורא בתשקורת, ואתה חושב שזה אמת. אבל זה לא אמת, זה שקר. אז עכשיו, בשביל שנעשה לעצמנו לפחות את המצב והמסלול המציאותי האמיתי שלנו, כי העתיד, אף אחד לא יבוא לספר לך מה הולך להיות לך בעתיד, אבל תקחו בחשבון שמתוך אותה חוכמה שהשם נתן לנו, כי החכם עדיף על נביא, הולך ומתרחש כאן משהו אחר וגדול ועצום, שאני מניח שעכשיו מה שהיה בעזה זה אפילו לא סנטימטר של היומן האמיתי. מה שהולך לקרות זה הרבה הרבה יותר עוצמתי. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולפי מלחמת גוג ומגוג ולפי התוצאות והנבואות איך שהיא תהיה, ואנחנו נמצאים בה כבר, אז הולך להיות, אבל הוא אומר לך, בעם ישראל, אל תיראו, הרבה אנשים יברחו, ככה הם כותבים, יעזבו את הארץ, יברחו, ויגידו לאן נבוא, לאן נלך, ותדעו מי שמחזיק בבורא עולם, בכל מצב, בכל רגע, בכל שנייה ולא משנה, אז מה שיקרה, אם אתה החזקת בדוד המלך, אם אתה החזקת מהר ציון, אם החזקת את המצוות של בורא עולם, והחזקת את התהילים, וקראת בהם בכל העוצמות שיש באיש ובאישה, ושמרת את מצוותה, תדע, יתקיים בך הפסוק, יפול מצדך אלף ורבבה, מימיניך אליך לא ייגש. זה אחד מהנפלאות העצומים שהבורא הולך להראות לנו. אם, הרי יש כמה אמונות, יש אמונה, ויש ביטחון באמונה. אני אראה לכם בתהילים, רק שנייה בוא נפתח תהילים, בקפפט, רק רגע, קפפט. שנייה, איפה ניסי ניסים? חיים, תעלה את כף ב' לפה, תראו, שתדעו בכף ב',
בפרק כ"ב כל הגאולה גלומה. ואני עכשיו מכין אתכם לגאולה. בואו נתכונן אליה. למנצח על איילת השחר. מי איילת השחר? היא השכינה הקדושה. איילת השחר היא השכינה. מה זה השכינה בכלל? עם ישראל מייצג את השכינה. יש איזו דרגה של הצד הנקבי בצד האלוקי, שהכל כמובן בדמיון רוחני, שהשכינה היא כביכול הצד של הנקבה שמתחברת לבורא. זה מיוחס, הקב"ט זה מיוחס גם ל... עשו לנו הפרעות פה. רואים את השיר? חזר לכם? חזר השידור. יש שידור ויש שיגור שהם עדיין מפריעים. רגע, תקיעות השועלים. איי איי איי, לא נצא מהם בעידן הזה. שנייה, זה עוד נתקע, אצלי זה עוד נתקע, אצלכם זה ישתחרר? אתם מצליחים לראות? רק תגידו לי אם... כי אצלי פה זה תקוע. רואים עכשיו? טוב, אני מקווה שרואים, אז אם לא תצליחו לראות מפתח הגאולה, אם תקעו, תוכלו לעבור לשידור. עכשיו, כתוב, אלי אלי למה עזבתני? זה מיוחס לאסתר, ברגע שהיא צעקה, אבל יכול להיות שהיא צעקה מזה שהיא קרה בתהילים, אלי, כי גם דוד פה זועק אלי אלי למה עזבתני. אבל הוא מתחיל למנצח על איילת השחר. מי שאחראי על כל הניצחון הזה, על הניצוח הזה של הגאולה, שהיא הגאולה שתדעו נקראת איילת השחר, ככה היא נקראת. ורחוק מישועתי דברי שאגתי. אני רוצה לגוע למה שפתחתי את זה, על ה... ואתה הקדוש שב תהילות. עכשיו תקשיבו טוב, ופה אני רוצה שתבינו מה זה דרגת הביטחון באמונה, וזה חשוב להקשיב. בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלטמו. זאת אומרת, אם אבותינו בטחו בך, אז יש במידת הביטחון, שמידת הביטחון נמצאת בזה שאתה בוטח בהשם בכל ליבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. יש לך רמת הביטחון הגדולה, כי אתה מסתמך עכשיו על האבות, הם בטחו בך, ואתה תפלטם או זה הצלת אותם. נפלטו מכל הצרות שהיו להם, אם זה אברהם בכבשן האש, אם זה יצחק עם אלימלך, ואם זה, וגם אברהם כל התלאות שהוא עבר, ואם זה יעקב עם לבן ועם עשיו ועם כל מי ששלחו אותו. אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. זאת אומרת, יש פה עוד סוג של אמונה וביטחון. בך בטחו ולא בושו. עכשיו שימו לב, יש גם, ופה אני רוצה לגוע בשני הדברים האלה של בך בטחו אבותינו ותפלטמו, ויש בך בטחו ולא בושו. אני אגע פה בנקודה חזקה מאוד בדרגת הביטחון בהשם, ואני אביא פה שני משלים לפחות, או משל אחד חשוב שנוכל להבין. זאת אומרת, שאתה בוטח בבורא עולם,
או את בוטחת, זאת אומרת, ואתה בוטח בכל מאותך, אז אני רוצה להבין מה זה, מה זה עניין של ביטחון ולא בושו. ודוגמה. מסופר בגמרא על, מי שמכיר את זה, על אשתו של רבי חנינה בן דוסה. רבי חנינה בן דוסה עליו כתוב שהקדוש ברוך הוא מחזיק את העולם כולו בשביל חנינה בן דוסה. ודי לו, לאותו חנינה, די לו בקו חרובים משבת לשבת. זאת אומרת, חוץ מכלום, משום דבר, האיש הזה לא חי מאמונה מעל הטבע. ובגלל שיש לו ביטחון מעל הטבע, הוא משרה את הביטחון הזה לכל סביבתו, וביתר לתוך סביבת ביתו. למשל, כמו שבא חנינה, וזה סיפור ידוע, שבו לא דולק, תקין, הסיפור תמיד מגיע בערב שבת. כי בערב שבת מידת הביטחון שלך היא לא סתם נמצאת בערב שבת. כי בתוך השבת זה סוף השבע שבו מתחיל השמונה, ומיד אחרי השבת. עכשיו שאנחנו עולים בדרגת הביטחון, שהיא מעבר לרמת האמונה הבסיסית, שמידת הביטחון היא לחיות מעל הטבע. אם את או אתה מסוגלים לחיות ברמת הביטחון של מעל הטבע, ולהאמין בזה שאתה מעל הטבע, אז אתה גם תקבל מעל הטבע. כי כל עוד אתה תקוע אי שם בטבע, אתה מאמין בפרופסורים, הקדוש ברוך הוא אומר לך לך, הוא ינתח אותך, הוא יעשה לך, אתה מאמין בבדיקות, בחיסונים, לך, דרך פתוחה. אבל אם יש לך מידת ביטחון כל כך גדולה ואתה נשען בזה שהיו לנו אבות שבטחו בך וניצלו מהכל, נפלטו מכל הצרות שהיו להם, ותראו איזה צרות היו לאברהם, תראו איזה בעיות, מלחמת המלכים, או מלחמה שלו עם פרעו, עם אבימלך, או כל אלה שלוקחים לו את האישה. זאת אומרת, כל הדברים האלה, השם שומר עליו, כי הוא חי מעל הטבע. וגם אנחנו צריכים ללמוד לחיות מעל הטבע. אם אתה חי בטבע, נתקעת. אתה צריך להבין, עכשיו, רבי חנינה בן דוסה, מביא לך את זה בדברים פשוטים. איך הוא אומר לך? כשהוא בא לבת שלו, המסכנה, ערב שבת, ואז היא אומרת, היא בוכה אותה עצובה, והיא בוכה, כאילו, היא רוצה להדליק נרות שבת. אז רוצים להראות לך את אמונת הביטחון, את ההאחזות הביטחון. איך הוא אומר את זה בפשטות? היא בוכה כי לא מצליחה להדליק נרות שבת, כי יש לה בבית רק חומץ. חומץ הוא לא חומר, בעירה. אז היא באה לאבא שאומר לה, מה קרה? למה את עצובה? אומרת, אבא, היא התרגלה כבר ענייה. אבל את הבסיס לפחות, את הנר שבת שיהיה. אז הוא אומר לה, ביתי, מה הבעיה? מי שאמר לשמן לדלוק, יגיד לחומץ לדלוק. זאת אומרת, הוא לא רואה בעיה בטבע. כי אם אתה חי בטבע, אז יש לך בעיה, חומץ לא ידלק לך אף פעם. אבל אם אתה מאמין שחומץ ידלק, אז הוא ידלק. כי אם יש לך, אבל זה לא שאתה מאמין, שיש לך מידת ביטחון שהוא ידלק. וזה כל העניין פה. עכשיו, הדבר הנוסף, בסיפור השני, שבו אני רוצה להבין מהי מידת הביטחון, מידת הביטחון אומרת ככה, ואני אומר את זה לכל אחד ואחת מכם, שחייבים להבין. מידת הביטחון שלך זה גם שאתה חושב שאין לך כלום, וגם אם אלך בגיא צל מוות, אני רואה את המוות מעל הראש שלי. לא יירא רע כי אתה עמדי, שבתך ומשענתך, המה ינחמוני, שבתך זה חודש שבט. השבט הזה, זה שבתך, המה, דווקא החודש הזה, הוא ינחמני. תבינו איפה אתם צריכים לחיות עם החודש הזה שלפני כל התררם, הוא צריך להקים אותך ולתת לך אמא ינחמוני. דווקא שבתך, דווקא חודש שבט. אומר רבי חנינה, הסיפור הוא כזה, בוא תראו מה זה מידת האמונה ולא בושו. כי גם יכול להיות בן אדם, תשמע,
היה מקרה, סיפור, שהיה פה באחד ה... בירושלים, היה רב אחד ששארתי את השם שלו, זה היה כשהטורקים של טופו. היה פה תקופה של בצורת. תקופה של בצורת, וכל הדתות שנמצאות בירושלים, המוסלמים והטורקים והנוצרים והיהודים, לשלושתם לא היה לא מים ולא אוכל. כבר הבארות הן כיוון שמתייבשים. הפכה קורא לרב הראשי של ירושלים אז, ואומר לו, תשמע, רק אתם היהודים יכולים להביא את הבצורת הזאת לסיומה. אנחנו יודעים שהאלוהים שומע לכם. אז הרב אומר לו, שומע, שומע, אבל לא, לפעמים יש גזירה והוא לא שומע. הוא אומר לו, הפך, אם ככה, אם אתה לא, אתם לא מצליחים להוריד גשם, כולכם מוגלים מירושלים, אני כוזר מוציא פקודת גלות, מגלה את כולכם מירושלים. תגידו תודה שאני לא הורג אתכם. הבשורה עוברת בעיר, ירושלים, איך אפשר להוריד גשם? הרב ישב וחשב, ואמר, צריך לזכור את השם שלו, ישב וחשב, ועבר ליהודים, תשמעו, קחו תענית, צום, התפלל בכל הכוח. שלושה ימים. לקחו תעניות, צמו. ביום השלישי הוא קורא להם, אומר להם, תראו, בואו נעלה, כולם, כל היהודים לשמעון הצדיק. מכירים את שמעון הצדיק? תביאו את הציון שלו. נעלה לציון של שמעון הצדיק. אבל שימו לב מה אני אומר. עכשיו, בחוץ השמש זורחת חום אימים, כי אין גשם, אין כלום. כולכם יוצאים מהבית בהרגשה או בידיעה שעוד רגע הולך להיות מבול. גשם זלפות. עכשיו, אתה יוצא החוצה, עכשיו הרב מדבר איתם, אתה מסתכל, רואים שמש זורחת, הכל חם, אין מצב, אין עננה אחת, הכל עוד לא היה ריסוסים, הכל תחלת שמיים, הם לא רואים, אז אומר להם הרב, כולם שומעים לו, לוקחים מעילים, לוקחים מטריות, לוקחים, כמו שהולכים בחורף, מגפיים, יוצאים כולם מהבית, רואים אותם כל המוסלמים, אלה שחיו ושלטו בירושלים, והטורקים, והפכה, והפחות, רואים אותם, רגע, אני לא יודע אם יש שידור אצלכם, מחשימה. אתם רואים את השידור? יש מישהו בבית? לא, אני יודע שאת אצלכם רואים, אז זה בסדר. טוב. בקיצור, אני פשוט, אני רואה אצליח, אני חווה פה, טוב, אם אתם רואים, אז הכל בסדר. גם ב... אם לא נתקע לכם פה, תעברו לערוץ הרגיל. רואים, הכל בסדר. תודה. רואים ושומעים. יופי. הם לבשו את המעילים ויצאו והתחילו כולם צוחקים עליהם, מביישים אותם. בושה. כתוב,
בך בטחו ולא בושו. ואז מה קורה בעצם? הם הולכים, איפה שהם הולכים, מלגלגים ומביישים אותם. השתגעתם לגמרי, עכשיו הולכים להגלות אתכם, אז הם פה משחקים אותם, עובדים עלינו, משחקים בנדמה לי שיש גשם, וככה, אבל הם צוחקים פה גם על הרבה אנשים חכמים, חכמי ירושלים, שלא סתם, הרב הזה גם היה אחד הגדולים. לא, מה אתם הולכים כולם? לקבר שמעון, לציון שמעון הצדיק. ושם הם באים ומבקשים בתפילה שיציל אותם, שהבורא שיעתיר בתפילה שמעון הצדיק. עוברת שעה, בינתיים אין כלום, עוד שעה, עוד שעה, פתאום השמיים מתכסים עננים של גשם. לא עוברת עוד שעה, וגשם יורד וניתח בלי סוף. יורד, יורד, יורד. והם כולם עם מעילים ועם מטריות. אמר להם הרב, תחזרו הביתה. הם חזרו, כבר הם היו לבושים. עכשיו, מה גלום פה? ואני עכשיו חוזר רגע, מה גלום פה בכל העניין הזה? ברכה בטחו ולא בושו. בסוף כל אלה שצחקו אליהם, מה זה בחו וביקשו מכילה וסליחה, הבינו שכל החיים שלהם ניצלו בזכות העניין הזה של היהודים. זה היה בעצם עוד גדול ליכולת של עם ישראל בשליטתו או בדיבורו עם בורא עולם. ופה יש סיפור נוסף עם אשתו דווקא של רבי חנינה בן דוסה, ודווקא דרך הסיפור הזה אתם יכולים ללמוד מידת הביטחון. כי כשאתה רוצה להאמין באמונה וביטחון, אתה צריך ללבוש את המעיל גשם, אפילו שחם בחוץ. אתה חייב לשים את המטריה פתוחה אפילו, כאילו הולך לרדת גשם. כי אם יש לך ביטחון כל כך אבסולוטי, אין ספק שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לבייש אותך. בך בטחו ולא בוש. עכשיו תראו. העניין שבעצם היה עם אשתו של רבי חנינה, היא ענייה, אישה מסכנה. לא מסכנה, אלא ענייה, זאת אומרת, זה הסוג של המסכנות שגלומה בעוני. והיא הייתה חיה מכל המשפחה הזאת של רבי חנינה, שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו, אני מחזיק את כל העולם בשביל האיש הזה. תקשיבו טוב, כמה סינים, הודים, מוסלמים, צ'רקסים, אדומים, כל העולם כולו, סינים, מה שאתם לא רוצים, מחזיק את העולם כולו בשביל רבי חנינה. אז הגמרא מספרת מי זה רבי חנינה. לא פה איזה מישהו, זאת אומרת, כל מה שרוצים ללמוד ממנו, שאנחנו נלמד ממנו, איך חיים מעל הטבע. ולחיות מעל הטבע זה צריך להיות דבר שטבוע בכל אחד מאיתנו, וככה תראו איך זה עובד. אשתו של רבי חנינה, היה לכל אחד בתקופה היא, בעיירה, בעיר, היה שם, בכפר, לכל אחד יש ערובה. ובערובה הזאת הוא מבשל אופה לערב שבת, את המטעמים של שבת, וכמובן את אפיית החלות. והשכנים שם ידעו שהגברת הגברת דוסה, אשתו של חנינה, של רבי חנינה, היא אין לה יכולת בכלל לאפות לחמים. והיא מדליקה המסכנה הזאת את התנור, כי עצים, הדבר היחידי שיכולה להשיג, זה עצים לבעירה. אז היא עשתה כביכול שהיא עושה לחמים לשבת. אז השכנה שלה שמכירה אותה, אז היא אמרה, מה זה? מה, את עובדת על כולם פה? זה לא לעניין, די. בואי תבקשי נדבה, נדדב לך. היא לא ביקשה נדבה. אל תעבדי עלינו. אז היא, מה היא עשתה השכנה? אמרה, אני אפתיע אותה. אני אלך וידפוק בדלת. בזמן שהתנור
עולה, ואני יודעת שאין כלום, ואני אראה לה שהיא סתם עובדת על כולם. אני אראה לכולם שהיא עובדת על כולם. היא באמת דופקת בדלת ואומרת לה, תפתחי, תפתחי, זה אני, השכנה. אז היא מסכנה נבעלה, והיא הלכה לחדר השני. ובחדר השני, מה היא הלכה לחפש? את היעה, את המרדדת שאיתו אפשר לשלוף את הלחם מהתנור, כשאין לה לחם בתנור. אבל היא ביקשה מבורא עולם, וקרא את הפסוק הזה, אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. היא אמרה לבורא, אל תבייש אותי. היא קיימה את הפסוק הזה. בשביל לתת לו כוח, היא הלכה כאילו יש לה לחם נאפה, והיא הולכת ומביאה את המכשיר שאיתו מוציאים את הלחם מהתנור. אחד מבני הבית פתח לה את הדלת לשכנה. ואז היא מסתכלת, היא רצה את השכנה לתנור, בשביל להוכיח משהו. פתאום נעשה שם הנס, ובתוך התנור היה סיר, והשכנה צועקת ואומרת לה, זה הולך להישרף, הלחם שלך, החלות שאפית, וזה הולך להישרף. אז היא אומרת לה, כן, כן, הנה, אני מביאה את המרדדת, אני מביאה את המכשיר. היא לא שיקרה. היא לא שיקרה לה. היא הלכה לחפש ולהביא את המרדדת הזאת, כי היא האמינה בתוך תוכה שיש לחם בתנור, ושהשם יעשה לה נס ולא יבייש אותה. אתם מבינים את העוצמה הזאת של ביטחון? כשאת או אתה או אנחנו, אתם רוצים שיקרה לכם משהו? תבטחו, זאת אומרת, אתה רוצה, אני עכשיו רואה אולפן, אני רואה תורמים שמים מיליונים, רואה אותם, ואני מתנהג כאילו יש כאלה. אני יודע שהשם ייתן לי את זה. אני הולך לחפש את המרדדת, אני מחפש אתכם. אני מחפש את האנשים שליבם יבין שלא יבואו פה לקטרג, שלא כמו אותה שכנה שבאה לקטרג. לי, כשאתה חי מעל הטבע, תחיה ואת תחי ונחיה כולנו מעל הטבע. ואז אתה באמת תחפש את ה... יאה את המרדדת הזאת בשביל להוציא את החלות שלא היו בה קודם. תדעו, כל העולם הזה כולו בהשגחה פרטית מדויקת, ואין לך או אין לך מה לפחד מכלום. אם אתה מתחיל לחיות במידת הביטחון. אם לא, ואתה תלוי בפרופסורים ובתי המחלות ובחיסולים ובתשקורת, זה מה שיקרה לך. פה צריך לדבר אמת. רק אמת. אפילו שהיא לא תמצא חן בעיני אף אחד. רק אמת מנצחת. ורק האמת בעת הזו תביא את הגאולה, כי האמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. כל העולם הזה זה שלו. כל הירידה שלנו לכאן, ירידה לעולם השפל הזה, היא שאנחנו באנו ממקום גבוה. והידרדרנו למקום מאוד שפל ונמוך.
באדמה, לא בנפש. ירדת במקום שבו הכל שחור וחשוך. והדבר היחידי שיכול לעלות אותך, אין במעלית הזמן, אין במעלות, כתומר שיר למעלות. אם אתה רוצה לעלות באותו סולם יעקב, להצטרף למלאכים העולים ויורדים, אתה חייב להיות במצב של לעלות. כל הזמן תעלה בביטחון, תעלה באמונה, תעלה בחסדים, תעלה. תחשוב כמו חנינה, או כמו אשתו או כמו ביתו. יש פה דרגות באמונה. או כמו הרבי ששלח אותם עם יטריות ועם מעילי גשם בשיא החום. רק אם אתה חי באמונה ובביטחון, באותה אמונה, אתה חוזר להיות למנצח על הילד השח. לא ביחד נתפצח ונתכסח, זה שקר של הסדרה. המנצח האמיתי על הילד השחר, על אותה נקודת זמן שבו שיא החושך. מהי הילד השחר בתקופת הזמנים? שיש את החושך הגדול ביותר לפני הזריחה, ששם מפציע נצר חמה. זה נקרא הילד השחר, בחושך הכי גדול. מי שמכיר והיה פעם בלילות וראה את איך מפציע השחר, ראה את החושך העצום, ופתאום בשנייה קו האופק נפתח. בשנייה אחת. השנייה הזאת היא הגאולה. ואז לאט לאט זה מתרחב ומפציע האור כולו. ויש נץ, מתנצנץ, נץ החמה. ולאט לאט מגיע האור הגדול. זה האור של הגאולה. ופה זה הזמן, ואנחנו נמצאים בנקודה בזמן שלא תחזור. וכולי אמונה וביטחון שיהיה פה שינוי גדול. שינוי גדול. תחשבו עליו. תחיו את השינוי. תביאו את המרדדת. תחשבו אפילו שלא נראה לכם כלום. שהכל נראה רגיל, שהכל מייאש, והכל תשקורת שהורגת את השכל. למנצח על הילד השחר. מזמור לדוד. אתם יודעים מה זה מזמור לדוד? מלשון לזמר. אתם יודעים מה זה מזמרה? היא חותכת את הכל. חרב שחותכת מזמרה. תחזיקו את החרב ביד, תזמרו, תחתכו את כל הקוצים שמפריעים להגיע לשושנה העליונה. ושמה ייפתח האור הגדול. מקווה שנפתח לנו החלון, תראו את השיעור הזה מההתחלה, למי שנכנס עכשיו, תפיצו אותו, תתרמו. בשביל להפיץ את השיעורים האלה צריך כוח כלכלי. והקדוש ברוך הוא נתן לכם וייתן לכם פי אלף, וייתן לכם את החיים במתנה, אם תקומו ותעשו ותעזרו ותתנדבו ותסייעו ותתרמו. זמן שלא יחזור. מאחל לכולכם מכל הנשמה, מכל הלב, שהשם יצליח דרכנו, יצליח דרכנו כולנו, מי שהולך באמונה וביטחון. תחזו במידת הביטחון, ובעזרת השם תצליחו בכל מעשה ידיכם. אמן ואמן.